האם נשרוד את הקרב נגד הדף טיירנט הנחמד שיש לנו פה? נחמד. מאוד נחמד. מאוד מאוד נחמד. אני אפילו לא זוכר מה השם שלו, הוא אמר נראה לי את השם שלו, לא? קוראים לו אותו. הוא מדבר? אתם לא רואים את זה? זה לא רואים את זה. אני לא יודע, לא חושב שהוא אמר את זה. כן, הוא ראי... הנה השם. נידרסקול? נטרסקול? כן. ערן אמר לנו, הבחור לא אמר לנו את השם שלו. הוא לא הציג את עצמו, פשוט נלחם איתנו. לא יפה. אתם פלשתם לו לבית. פלשנו. רק פלשנו לבית וניסינו לחסר אותו. אוי אוי אוי. כן. לגמרי אוי אוי אוי. הכל שמועות. You're still doing it. You're still doing it. זה הכל שתי שמועות. כן, אבל זה רק הולוגרמות, זה לא באמת. אני לא יודע, שאני אספר את זה בטברן וב... זה הוא תקף אותי בכלל. יאללה, יאללה. נהיה לנו בדש. רגע, קודם כל צריך להגיד שהתחלנו. כן, התחלנו. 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 זה פשוט לא עולה. רגע, אנשים שלא היו בפרקים הקודמים לפני חודש. כן, 34 ימים ו-21 שעות מאז הגלגול האחרון. וואו, זה כותב שעות גם ביום. מה שקרה זה, נלחמנו בדף טיירנט. הוא ניסה להבן אותנו מלא פעמים, הצליח פעם וחצי. והצליח לפגוע בקלריק עם כל דיסיניגרט ודפרי אפשרי. הוא הצליח, אני חושב, פעם ושתי חצאים, לא? להבן מישהו? כן, נכון. פעם ושתי חצאים. היה על כל דמות, ואברוס הצליח פעם אחת. ואז עוד פעם שתיים. אני דיברתי על איבון מלא, לא על... הוא פגע בכל קרני האיבון. נכון, אברוס הצליח לצאת מזה פעם אחת, ואז... עכשיו זה הפעם השנייה. שהוא נפגע. שהוא נפגע. שלוש פעמים, לא חמש פעמים. למה? אחד על כל דמות. נכון. אחד על כל דמות. ועוד אחד על אברוס. כן. אנחנו מחכים שאלה תצליח להתחבר לשרת. זה כאילו, זה עלה קודם, ואז זה קרס. אני מזכיר שכל הריבוע שאתם רואים זה בעצם קובייה גם באותו גובה, וזה lightly obscured ו-difficult terrain. זה לא עובד. את לא מצליחה לזוז? המסך לא עולה לי. או, אלם, אתה יכול שתתחבר דרכך? כמו שאתם עושים בדרך כלל? אני שולח לך את פרטי החיבור. לא טים ספיק בבקשה, אחד האחר. אתה מבין, זה כי מיירת לשמוח. כן, גם אני מיירתי לשמוח, זה עבד בפעמים האחרונות. זו הססמה. Well, what you can do? What can you do? תזכרי להודיע לפני שאת מתנתקת מזה, כי זה משן דופק לי את כל האודיו ואז נהרסות לי האוזניים. גם לי. אוקיי. כמה אנטד יש לו? צבא קטן של זומבים, אל תקח את זה יותר ברצינות. לא היה לי בעיה אם היה לנו רגנר. עוד לא תהיה לנו רגנר. אילו היה לי רגנר. אבל אין לי רגנר. רן, הבאת לי הרשאות לדמות של אבריל? לא. זה דמות אבריל, לא של אבריל. הדמות של אלה. כן, הדמות של אבריל היא אלה. היא שולטת בי. מסביר כמה דברים.
פיצה מתקשרת? זה היה נשמע כמו פיצה, ווילד פיצה. כן, הווילד פיצה has appeared. לא, כולם לגלגל מהר הצלות קונסטיטושן, לא לקבל קביעה בחך. פיצה uses a jalapeno, it's highly effective. לגמרי. נגדנו אשכנזים זה בעיה. היום אחותי הקטנה צעקה על אחותי הקטנה הגדולה יותר. למה שמת רק פלפל חריף אחד בשקשוקה? זה לא מרגיש עם כלום. אחד. יש חצי, אני נשרפת. אני בעיקר אוהב את ה... יש הרשאות. את ההבדלים... יש הרשאות. את ההבדלים בין איך... תרבויות מסוימות של אוכל מתייחסות לחריף, כי למשל אם אני הולך נגיד למקדונלד ומבקש את הדבר הכי חריף שיש להם, הוא בסדר. אבל הלכתי לוואגמאמה, שזה מסעדה סינית, וביקשתי את הפייר קראקר, וזה דרש גיחה מהירה על השירותים לשטוף את החך ועוד כוס חלב. איזה יופי. פייר קראקר. אני זוכר שבסיור באיזשהו מקום כזה שמגדלים שם צמחים בנגב, והיה שם כזה עץ של פלפל, ושאלתי אפשר לאכול, אמרו לי כן, לקחתי אחד קטנצ'יק, אכלתי, לאסתי, סבבה, סבבה, מישהו הדליק לי מדורה בפה, זה נמשך כמה שעות, לא נורא. רגע, מה אכלת בדיוק? מעץ, היה איזה פלפלים קטנטנים כאלה, לא יודע איזה בדיוק. הקטנטנים הכי נקמניים. רק אם אתה נמצא בדרום אמריקה ורואה עץ שנראה שהוא פשוט מין עץ טרופי כזה עם תפוחים ירוקים קטנים, תתחיל להיזהר ממנו, בדרך כלל מגדרים אותו ומזהירים אנשים לא להתקרב. אתה מכיר את המנצ'ניל? לא, מה זה? זה העץ הכי טוקסיק שיש בעולם. יש בדרך כלל במקומות, אם הוא צומח במקומות פומיים, אז יש באמת סביבו אזהרות של לא לגעת בו, ובאמת כדאי לא לגעת בו, בטח שלא לאכול את הפירות שלו, ואפילו אומרים כשיורד גשם אל תעמוד מתחתיו, כי המים שעוברים דרך העלים והפירות שלו הם שורפים לך את האור. זה יופי, וואו. זה כמו שאננס מפרק בשר. כן, ואנשים שמתקפים אננס מאבדים את טביעות אצבעות שלהם. לא, הם צריכים להשרות את הידיים באננס שעות, על מה את מדברת? הם מקלפים אננס, זה העבודה שלהם. איך אמרת, ערן, קוראים לעץ? מנצ'ניל. כן, אוקיי, זה מה שמצאתי. שזה מצחיק, כי יש במשחק מנצ'ניל פוקס. יפה יפה. טוב, יאללה, זה הזמן לתפוס גופה ממטאטה ולזרוק, לשים אותה על מטאטה אחר ולזרוק אותה לתוך בור. איפה בור? להטיל דקסטריטי סייב, לראות אם את מצליחה לקרוע את הדף עם הגופה בדרך למטה. לא, זה בוא נשאר שהקייסיריון, הקייסיריון מנצ'ניל פוקס נותן לך פלוס אחד לדמג' רולס אם אתה משתמש באסיד או פויזן. זה חמוד, זה חמוד מאוד. איפה שמנו את הבור? הבור זה העיגול השחור. אתה צריכה להגיע לפה. חשדתי, אבל זה פשוט נראה לי יותר מדי ממוקם יפה. ראית את החץ הוורוד שהיה מקודם? לא ראית אותו. פשוט, אם את הולכת אחד ימינה, ואז באלכסון ישר לבור, את יכולה לעשות את זה. זהו, שנייה. אחד ישר ימינה. וזה, זה ה-50 פיט שאת צריכה לעשות. סבבה. הולכת 90 פה. כתוב, כי זה דיפיקל, זה גם באוויר. אוקיי. זה לא רוצה לזוז? אני על סרגל הייתי רגע.
אוקיי. כן, רציתי לבדוק את המרחקים, איך זה פיפיות. עכשיו זה יעבוד לה. אוקיי. אני זזה. לא קחת את רגנר. הם מתפנים שהוא בא איתי, נכון רגנר? איך אתה מדבר? אתה מת. אני לא, זה הכל עוד שאני משמיע. כשאתה על 0 hit points. זה מה שקורה לגופות של... ואתם טוקים... זה אומר לי, זה עזה דרך כאילו... Yes, you can't clip through a wall. אין איזה יכולת גם מדהית, קירות, אבנים. אוקיי. One with the wall. 40, ועוד אחד מעל הבור. And we fall down. ואז אני קוראת את ה... אמרת דקסטריטי סייב מקודם. כן, תעשי דקסטריטי סייב. לא, זה לא מספיק. תגלי 4 קוף 6. תור הבא? תור הבא? 4 קוף 6. רגע, אין לה ריכוך בגלל שהיא נופלת על גופה? לא, היא די גוררת על גופה אחריה. את חוטפת 18 בלאג'ינינג דמג' לרגנר, לא אכפת. ואת שומרת על רייג'. כן. ברגע שאתה מת, אתה די אימיון לפיזיקל דמג'. זה... רגע, רזיסטנס לבלאג'ינינג כי אני רייג'ינג? שזה לא, כי זה נפילה ולא... לא, זה עדיין. זה עדיין. לא סתם ברברים מומחים בקפיצת צוקים. קפיצת צוקים, נפילות צוקים. אז יש 110 עכשיו. אוקיי, אז זה היה התור של אבריל. אברוס. הזמן... קווין. At the end of your... זהו, את הדבר ראשון אתה restrained, אבל אתה יכול לעשות דברים כל אתה יכול תוך כדי restrained. נכון. קווין, פליז. פליז. וזה, אני אטיל על עצמי דיספל מג'יק. חבל שאין לנו כהן שיכול להתיר לנו בלס כדי שנוכל להצליח יותר בהצלות האלה. נכון, זה היה מה זה עוזר? לא היה לי רגע. הייתי נשאר בקרב, לא, אבל אולי עכשיו תצליח לגלגל טוב. אני רואה שאנחנו ממשיכים אותו מגמה של משחק קודם. חברים, תכנו את הדמויות הרזרביות. אני רק מזכיר לכם, המטטה לא יכול להרים מסה כל כך גבוהה כמו אברוס מאבן. אתם יודעים מה? אני חושב שבהקשר הזה אני מעדיף לעשות סוג של לואוד גיים לתחילת היום מאשר להתחיל להתחשב בעבוד מאוד חדשות. בוא נראה מה קורה. אוקיי. אני בינתיים פונה את הפלאדין. רגע, שנייה. יש לך בונוס אקשן? יש לי פלאדין, אני יודע בדיוק מי להביא. יש לך בונוס אקשן? כן, אני חושב פשוט. איזה מהם? פאקינג דמת. אני מעדיף להיות קרוב יותר לבור אחרי שאני הופך להיות אבן, ולכן אני אטיל Blessing of the Raven Queen. אז she clearly didn't bless me today. רגע, תזכיר לנו מה זה עושה. זה טלפורט ל-30 פיט. ו? זה, אתה יכול, אתה צריך להשתמש בזה, יש לך את זה כבר לשאת. כן, אני שנייה... ורזיסטנס לסוג הנזק. ורזיסטנס לכמעט כל סוג נזק. אני, איפה הפיצ'ר הזה? זה נמצא לך תחת פיצ'רס, או שזה נמצא לך גם תחת אקשנס, תחת בונוס אקשנס. זה בטוקן הזה את רשימת הפיצ'רס. הנה. עשית זה על נדרסקל? עשית על נדרסקל, בלסינג אוף דה רייבינג, לא בירכת אותו, אלון, לא בירכתי אותו. You teleport 30 feet. כן. רגע, בור. לכיוון הבור. לכיוון הבור. אתה יכול להזיז אותי פרדי פיט לכיוון הבור? כי אני לא יכול להזיז. פוף. נראה לי אנחנו נלך על בריחה. אוקיי. מה אם אתה מוציא אותנו מאבן? אפשר להמשיך. הורדנו לו...
וזהו. שליש חיים. כן, Constitution save. אני מזכיר לך שפעם קודם שרודנו אותו הוא חזר. Natural one. מקרה Inspiration? בוא נוריד את ה-Restrained. כן, למה אתה לא מתחיל ב-Inspiration? שכחתי. מאוחר מדי, אבל נזכור. כן, היית צריך לעשות את זה לדיספל. כן. אתה רוצה לבקש מאירן להשתמש בזה בכל מקרה? אירן? גלגל קוף 20, אתה מגלגל 11 ומעלה, אז אתה יכול. סגור. אוה. אוקיי. אבל עכשיו בזבזתי את התוצאה הטובה שלי. בדיוק. לא, לא בזבזת, אתה צריך יותר טוב מזה. אוקיי, כי הוא לא מביא לך לדיספל, הוא מביא לך לקונסיל. אוקיי. הוא לא מביא לדיספל? לא. לא, לא מספיק טוב. אברוס עושה ככה שהוא הופך לאבן, הוא כזה פאק יו! טוב, הנה טוב שיר, שיר עומדת במקום בפוזה כזו של... ואני חושב שאתם שומעים מחוץ לפורטבול הול כזה טינג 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 כשהפסל אברוס נופל. טוב, אז שיר, דבר איתי אברוס בטלפתיה, אז מה, איך זה להיות אבן? חשוך. כן, גם אני חושבת. זהו, אתם לא יכולים לראות כזה דבר, אבל אני חושב שהקהל פחות או יותר רואה מה שנראה כמו רוח של אביר יוצאת מהקיר בצפון פה, בדרום, וכבר מסתכל מסביב על מה שקורה פה. ומה שהוא רואה זה שני פסלים. סליחה, הוא עדיין באינביזיבל, הנה הוא. אגב, לאבריל אין עדיין את הקרן עם המינוטאורים, שזה מזמן צבא. יש לה. יש. Use it! אוקיי, בזבזתי אקשן שלי על לסחוב אותך ולקרוא איזה דף. אוקיי, next time, use it. אוקיי. זה אובג'קט אינטראקשן לקרוא דף. האפקט הזה כבר לא קיים. ובמקומו... איזה יכולת מעורה חדשה, נראה, נתרחק. לא, שום דבר פה שאולי ירצה להשתמש בו באמת. אז רגנר is a dead. והדבר הבא שיקרה זה שזומבי פה נופל. קלנק על הרצפה. נראה, אני פשוט גלגל פעם אחת בשביל כולם. הוא חוטף 5 נזק. וגם הזומבי הזה נופל למטה. ושאר הזומבים מתחילים להתאסף סביב הבור. אני אוהב את זה שיש אחד עם טוקן שונה מכל השאר, רק אחד. כן, זה לא היה לי כוח להתחיל לשנות את כולם. הוא הבוס של הזומבים, הוא המנהיג. ונזר סקל בתורו. גולגולת הולנד? מה? גולגולת הולנד. לא. נדרלנד. לא. אתה יודע איך ההולנדים קוראים לארץ שלהם? נדרלנד, לא? הולנד. לא יודע, דיברתי עם הולנדים, אמר נדרלנד. כן? כן. טוב, back to game. אוקיי. הולך להיכנע. הוא יכול לנוע עד לכאן. Oh no. אבל למה אני חושב שיותר הגיוני זה שהוא ינוע בערך עד לפה, אבל יעלה בגובה. לא, יעלה בגובה. אוקיי, 30. הוא בגובה 30. והוא מסתכל לכיוונכם, כרגע האוויר בתוך הפורטבול הול נהיה קר יותר כשהנגטיב אנרג'י קון שלו מסומן עליו. ותור אבריל. אוקיי, נזמן מינות ההורים. טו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 ט
מה כתוב בהגדרה של הכמות שלהם? אני חושב שזה... החפץ הקסום לצ'אט. אני חושב שזה 1 קוף 6 משהו. דרך אגב, אני צריך גם להסתכל מדי פעם על הכתר שלך ולהשתמש בו. זה 2, 3 קוף 4 פלוס 4 או משהו כזה. די רציני. כן. למטה. עכשיו שרק לא יש מידיית. הנה, האחרון פה ברשימה. על הכדור. על התמונה, כן. זה usability. זה בדיוק. three d4 plus three berserkers. יאללה, גלגלי 4, 4 d 3 d 4 plus 3. גלגלי גבוה. טוב, כי אמרת 8 berserkרים. אמרתי איך לגלגל גבוה. רגע, 3 5 ב 3 כפול 4, כן, זה די נמוך. כן. שמונה מנוטורים. איפה? אוקיי. בוא נשים אותם בינינו, לא, מסביב לכל הבור. אני אתן להפיך שזה קורה ככה, דודו, ואז כזה, משום מקום כזה, מפזיקים from nothingness, רואים ככה, צ'יק צ'יק, וככה, צ'יטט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 
לא רע. כן, במקרה הכינותי מראש, או שלא. אני יכול להשתמש בבונוס אקשן כשברחתי מרגנר, כדי להפעיל את הכתר ולהביא לאברוס עוד 1d6. כן, אני חשבתי על זה רק כשהגיע כבר התור שלו. הייתי צריך לחשוב על זה בזמן התור שלי. אוקיי, עכשיו זה אמור לעבוד, ברזרקרס. הנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אם היה זמן להשתמש בזה עכשיו, בחפץ הזה. אז הם פשוט... או, והם יכולים גם לעשות פעולות, נראה לי, לא? אוקיי, בואו נסמן בלוח שנה מתי השתמש בזה, כי זה מוגבל בימים. וואי, חבל שלא חשבתי על זה, היינו צריכים לעשות איזה דבר ראשון, ואז הם היו גוררים אותי לבור. בסדר, היא עכשיו יכולה גם ככה עם Object Interaction להחיות את רגנר, לא? אוקיי, זה היה אקשן, הם מופיעים, הם שם עד שעה או עד אפס היט פוינטס, ו... רגע, לא... Object Interaction זה לא אקשן? לא, זה סוג של סוויפט אקשן. זה סוג של סוויפט אקשן. זה cool. בפעם הראשונה שאתה עושה את זה בתור זה חינם, בפעם השנייה זה אקשן. לוז אין אקשן to blow this horn. בסדר, אנחנו לא מדברים על ההורן, אנחנו מדברים להחיות את רגנר. כן, אבל... אתה אומר שאת עושה את זה. אני עושה את זה. יופי. אז הצריכה... הצריכה די לגרור את... לא, אני אפילו לא אציג לך לגבי זה. את צריכה להמיס את רגנר עלייך, לך לטפס חזרה במעלה הבור עד הכניסה. ולקרוא משם את ה... תכלס, להשתמש ברגנר כדי לקרוא את הדף. אני די בטוח שהנחנו את זה בנקודה נוחה לשימוש. אתה אומר שהנחתם את זה כניסה לבור. כן, בכניסה. זה מה שאני זוכר. אני מזכיר לך שהבור נוח לטפס בו, זה הכל ארונות ומיטות לישון בארונות. כן, אבל עדיין. בואו נזרוק רוויפיי. אני לא יודע למה אני לא יכול לגשת פה ללחשים בקונטרול רווח. אנחנו לא פותחים את הבור, את ה... זה קודם, נו, ברח לי השם. הטייני האט. הטייני האט, קודם? תחליטי, תחליטו אתם. או... נראה לי עדיף להגן על המקום ואז... מתי הזרקרים פועלים? זהו, זה מה שרציתי, זה מה שרציתי להבין. איך הם פועלים? על איזה פקודות הם עובדים? באיזה תור? פשוט גלגל להם אינישיטיב לעצמם וזהו. או שהם עובדים בתור... או שיפעלו ישר אחרי אבריל. כן, נראה לי ישר אחרי אבריל זה יהיה יותר קל, אלא אם כן אתה רוצה ממש להתנהל עם היוזמות. לא, אני אגלגל להם כאחד. יופי, הם פועלים לפני נדרסקול, אבל אחרי הזומבים, פשוט תגידו להם... מה לעשות בתור הבא שלהם? תפו כיפה וחסו זומבים. אוקיי, המדיניות שלי לגבי דברים כאלו, זה ש... אם בתור הראשון שמזמנים אותם הם מופיעים לפני מי שזימן אותם, אז הם, הדבר שהם, אז בתור הראשון שהם מזמנים הם פועלים אחרי מי שזימן אותם.
אז עכשיו הם פועלים אחרי בריל? כן, השאלה היא, אני מניח שאת פשוט אומרת להם מה את רוצה שהם יעשו? אחד מהם יכול להפעיל את הכיפה, והשאר לתקוף. נראה לי. אני יכולה שאחד יפעיל את הכיפה, שאחד יקים את רגנר לתחייה עם הדף, שהשאר יגנו עלינו. רשום follow your commands. רגע, אז השורה התחתונה, אם יש לך את ה-requirement, הם עוקבים אחרי הפקודות שלך. אוקיי. בקבוצה פה רק לשיר ולאבריל יש את הדרישות לפי מה שאני זוכר. כן, אבל זה עדיין, זה הקרן שלה ו... כן, אני אומר, מי שזה רלוונטי להם. כל השאר הם יתקפו אותם. אלה, תקשיבי, אז זהו, את עכשיו קודם כל את בוחרת מה את עושה עם התור שלך, כי את יכולה או לעשות את הכיפה או להחיות את רגל. זהו, אני מציע באמת להסתכל על כל המצב ולהחליט מה את עושה קודם, כי עדיין יש לכם שני זומבים בתוך הבור. אבל שני זומבים זה לא כזה נורא. זה כן נורא, יש לך אחד יכולים להרוג את רגנר, אבל... זה כן. עדיף אולי להחיות אותי, אז קודם. אני לא מצליח לשלוח את הלחש שריפיי בצ'אט או לפתוח אותו פה. משום מה, כשנוחץ קונטרול רבע אחר, אני לא זוכר עם כמה חיים חוזרים ברביפיי. אחד. אחד. אלון, מה? רגנר מת? רגע! גם אם הזומבים יהרגו עכשיו את רגנר. רגנר כבר מת, כאילו. הרביפיי עדיין יעבוד. גם אם הזומבים עכשיו יהרגו, יתקפו את רגנר ויורידו אותו לאפס. יש לו 3 דף סייב ואפשר להשקוט אותו בשיקוי. החלטה שלכם. אז למה אני לא... אני אי אפשר להשקוט אותו בגדל הנחש, אוקיי. כן, את יכולה פשוט להגיד... תשתכנעי את רגנר, תגידי לבזרקרים, אחד מכם לקרוא את הדף הזה, אחרים לחסל את השניים שבפנים, ואז את כל הזומבים שבחוץ, וזהו. זהו, זה לא משנה מה היא עושה עכשיו, כי גם ככה המינוטור בתור, אחרי התור שלה יעשה את הדבר השני, אז אם היא שם את הכיפה הוא יכניע את רגנר והפוך. אוקיי. אז בכל מקרה שניהם קוראים. אז אני לא יכולה להגיד להם לפתוח את הכיפה ולהחיות את רגנר. למה לא? את כן? אל תחיי את רגנר. אני שאלתי למה לא. תחיי את רגנר ותגידי להם משהו כמו המשפט הבא. תחיי את רגנר, תתקפי אותו. אתה, תצביע על אחד. לא, תתקפי אותו. היא אחרת עושה כן בנזק. היא יכולה... אני לא יכולה לתקוף כי הלך לי אקשן בתור הזה. זה בונוס, זה אובג'קט אינטראקשן להחיות את רגנר, לא אקשן. לא, אקשן זה ההורן. ההורן. כן. זה היה... אוקיי. אז פשוט תחי את רגנר, תצביע על אחד, אומרת לו, אתה, קרא את הדף הזה, ואז כל... ואחרי זה כולם לחסל. כל השאר לתקוף. את השני זומבים שמתחת, ואז את כל הזומבים שבחוץ. וסיימת. רגע, אבל היא יכולה להגיד לכל אחד מהמינוטאורים. יש לה הגבלה... יש לה הגבלה של זמן. זהו, אתם צריכים לזכור שהלחש בתוך הגליף פועל על מי שהפעיל אותו. אז... בתור המפעיל. אז כן, אם את רוצה... אחד מהם חייב יהיה להישאר בתוך... אז זאת אומרת, אתה זה שקוראה לא יוצא מהכיפה. כן. אחד קורא את הדף. אתה תקרא את זה, אתה לא יכול לצאת מהכיפה, כל השאר לחסל את הזומבים שבפנים, ואז את כל הזומבים האחרים. If the spell has a target, it targets the creature that triggered the glyph. אוקיי. ובגדול אין target לדבר הזה, אבל יש... לרביפה יש. ספציפיים למטיל. לרביפה יש target. אז אני לא מדבר על רביפה. אז זהו, על הטייני האט. כן, כי רביפיי היא תגרום לרגנר לתפוס את היד שלו ולקרוא את הדף. משהו כזה, כן. טייני האט, אין לזה מטרה, יש חוקים ספציפיים למטיל. כן. אז אין באמת מטיל, המטיל זה הגליף עצמו, כל עוד לא מזיזים את הבור, או את הדף שנקרא, הכל טוב. אוקיי, אנחנו מבזבזים זמן. זה של מטיל, אז זה לא משנה מי יוצא רגנר. אלם, הבנו. אז אני חייבת לקרוא את הדף יחד עם רגנר כדי שרגנר יפה. לא, זה לא משנה מי קורא את הדף. לא משנה זה מיקור. כן, זה okay. כן, כי רביפיי... לא רביפיי. לא, היא קוראת את הדף, כי היא קוראת את הדף בשבילי, בשביל רגנר. כן. המינוטורים האלה שקוראים את הדף של הכיפה. טוב, אמרנו את זה מיליון פעם, בוא נעשה את זה. אוקיי, אני מכניסה מינוטור אחד לתוך הבור, אני אומרת לו להפעיל את הכיפה. אני בעצמי קוראה את הדף ומהירה את רגנר, ואני אומרת לה, השבעה שנשארו בחוץ, ש... יתקפו את ה... או את השלדים, או את ה... איך שלא קוראים לו הגדול, מה שקרוב אליהם יותר. כן. שיתקפו את מה שקורא את הדף גם יכול לתקוף. אז זה שקורא את הדף איתנו בפנים. המינוטאורים הם... נו. מה עשיתי? I don't know, איך החייתי את עצמי. המינוטאור הם מלאי אונלי.
סבבה, יש זומבים בתוך הבור, הוא יכול לתקוף את הזומבים בבור. כן, קלאסיק. או שהזומבי יתקוף אותו במקום את רגנר. מעולה. שיעמוד ביניהם ויפיל ברקפה. שיקפוץ על זומבי, יעשה איתו סקוויזינג. שיקפוץ על זומבי ויפתח את הכיפה. כן. תוך את זומבי, כיפה, יעשה איתו סקוויזינג ויתחיל להרביץ לו. מספיק טוב? אוקיי, אז רגע, אז מה סדר פעולות עכשיו? זה אני תורשה לאפריל. אוקיי, אז קודם אני אגיד לאחד מהם להיכנס. רגע, יש לי שליטה עליהם? לא, סדר הפעולות שלך. את, כן. כן, את יכולה... אני לא שולט בהם. את יכולה, כן, את אומרת למה את רוצה שהם יעשו. אוקיי, אז אני מהירה את רגנר. אז הדבר השני, אז בתור אחד תכלס גוררת אותו עלייך ומשתמשת בו כדי לקרוא את הרביבי. כן. ואז אני אומרת לאחד מהמין התאורם להיכנס. שיקרא, שיפתח את הכיפה, ויש לו עדיין אקשן, אז שיתקוף את אחד מהזומבים שאיתנו, וכל השאר שיתקפו גם. אוקיי, אז אני אניח שאתם נמצאים פחות או בסף הבור, בזמן שאחד המינוטאורים פשוט יקפוץ פנימה עוד רגע. אוקיי, אז זהו. יופ. כן, יאללה, תפיל את המינוטאורים. כן. אז אחד קופץ פנימה, וואי, תוך כדי שהוא תופס את ה-tiny hat, ובוא נגלגל לו גם כזה, קוף 6 נחמד. אוקיי, לא נורא. ככה אני מניח? כן, כן, משהו כזה. או, זה תופס אותם בפנים. את רובם. רובם. Not good. אוקיי, ואז אני חושב... לא, זה טוב, זה אומר שהם יכולים להיכנס ולצאת. לבחורצ'יק הזה אין מוטיטק, אבל יש לו רקלס! סמוש! השתמשת בסאדבלוק של גרייטר זומבי? מה זה החיים שלהם? גרייטר זומבי. לא, זה לארג'ר זומבי. לארג'ר זומבי. זה לארג'ר, נכון. לא אותו דבר. הם זומבים שמנים. אני חושב שזה... בוא נתחיל מלמעלה. זה ילך לפה, ילך לכאן, ועשה סמוש עליו. חשבת שלך יש צבא, גם לנו יש. אני מניח שהם יודעים לעשות מה זה פוקוס פייר, הם אמורים להיות לוחמים טובים. אוף, זה היה רציני. עושים נזק. כן. ויעשו מין כזה שפל אין אנד אאוט בשביל לעשות עוד קצת. יש לזכור שספוזד וספלאשינג לא יכולים לחזור לתוך הכיפה. וזה נראה לי זה כולם בינתיים. אוקיי. אז בוא תעבור רגע. מה? אברוס, אתה מצליח לראות משהו? רגע, רגע. לא. אוקיי. זה השיחות, זה השיחה מדבר עם שיר כזה. אז איפה את חושבת שבאמת טעינו פה? איפה היינו צריכים לעבוד טוב יותר? אתם מזמזמים לי במוח. אוקיי, אז מה שיקרה פה זה שיהיה רנדום איי-ריי על הבחורצ'יק הזה פה. לא! לא, בחורצ'יק! איי, איז ריי, איז רנדום! רגע, איך קוראים לו? זה ה-supposed! זה supposedly מן אתר. אוי, לא, אני really like this one. הוא מצליח, אז הוא לא נרדם. יש להם קונסטיטושן גבוה. רגע, אבל זה לא היה ה-layer action. או וואו, הכיפה ממש טובה, היא גם עוזרת לנו נגד קסמים. כן.
הבנת, זה כן היה, זה כן היה ל-reaction. אז רגנר on one hit point. יצור ארור, תודה אבריל. אין יכול לומר לשלוח שניים לגרור את שיר ושניים אחרים לגרור את אברוס לצמוד לכיפה. כן, לא נורא, פעם בה. אני יכולה, אבל אז הוא עלול לפגוע בכם, כי הוא לא בכוון אליכם עכשיו. אוקיי, כמה יהלומים יש בבור ואיזה יהלומים בדיוק? אני אגיד לך כמה ואיזה. תאמר לי בבקשה. הור, יש לנו יהלום ששווה 1,000, עוד 5 יהלומים ששווה 100 כל אחד. 5 יהלומים של 100. ועוד יהלום שווה 1,000, ואמור להיות פה... יואל, הוריד את ה-500 זהב של הפקת יהלומים, אבל אמור להיות שם. אוקיי, חכה רגע, אני אבדה משהו. יש לך פטיש, תשבור את היהלום של ה-1,000 ל-2 ותשש 1 ו-1, 1 על 2. למה? אתה צריך 100 גולד. 100 גולד? 100! זהו, עכשיו שצריך 100 גולד. אז יש 5 יהלומים של 100. פשוט קח 2. You need diamond dust. זה דיימונד דאסט הוא צריך? לא דיימונד? ספציפי דאסט? צריך לבדוק. אם זה הדאסט זה מה שיואל הוציא מהבור. אז זה מה שיואל הוציא מהבור אבל לא החזיר? כן, את הדאסט. God damn. אז אני לא רוצה לומר שיש לנו. אני... אתם צריכים לדעת מה יש לכם. אני אמרתי ואני הבאתי לך את מה קרה לדבר הזה. חכו רגע, אני רוצה לוודא משהו, כי משום מה אני לא רואה שיש לי את Revivify prepared. כן, גם אני לא רואה את הפרופרד. לא צריך Revivify, אתה צריך Greater Restoration. כן, וזה יש לך. כן. עוד ספל שלוט אחד! וואו. אין לך... אוקיי, וזה 100... הדיימונד דאסט ששווה 100 גולד. אוקיי, אז אני... אין לנו דיימונד דאסט. We have diamond. We have diamond, but not diamond dust. יש לך פטיש. שאלה, ערן, האם אני יכול לפטש יהלום ולהפוך אותו לדיימונד דאסט? יהלומים זה משהו חזק מאוד, אבל לא, אבל שביר. לפטש! לפטש. יש לו פטיש קסום. אין לנו אופן. נראה לך פטיש עשוי ביהלום. בהצלחה, יאללה. פטיש פטיש לפי דעתי לא יעשה את הטריק, אבל אני חושב שפאבריקייט כן. מה אתה חושב שכן יעשה? פאבריקייט. כמה זמן לוקח להטיל פאבריקייט? 10 דקות. מדהים. יש לו פטיש קסום, ערן, יש לו אדמנטייט פיק. יש אדמנטייט פיק, יעבוד? חכה רגע, אני אבדוק בינתיים אם יש לי עוד. שנייה, משהו לא סדר עם האף שלי. בגדול אפשר לומר שהיהלומים האלה הם גם אבקה, פשוט גרגיר אחד. חכו רגע, חכו, יש לי אולי רעיון, תנו לי רגע לבדוק. גם אבקה וגם גוש הם שני מצב צפירה מוצק, אז טכנית. נכון, טכנית היהלום היחיד הזה זה גרגיר אחד של אבקת יהלומים. גרגיר מאוד גדול. טוב, בוא נעשה הסכם. כשאנחנו יוצאים מהמצב הזה, או... שאוגן מגיעה לפה ומצילה את כולנו. טוב. אוקיי, אין לי משהו יותר טוב לעשות כרגע, אז מה שרגנר יעשה, רגנר ילך לכאן ויגרור את שיר. אבל אני לא יכול להכניס אותה לתוך הכיפה. נכון. ושיר שוקלת כמה טונות. היא לא חפץ עכשיו? כן. היא חפץ, אפשר לגרור, היא יכולה להיכנס לכיפה. כן, זה אמרתי, שלחו כמה בזרקרים לגרור אותה ואת אברוס לכיפה. היא לא קריצ'ר. אוקיי. אני אשלח את החבר'ה. או, רגע, יש לי אולי רעיון אחר. חכו רגע. יש לי רעיון. רעיון מעניין. או, וואו, זה יעבוד. רגע, אבל... אברוס עדיין לא אבן, נכון? אברוס כבר אבן, כן. או, מעולה. אוקיי. ערן, אני הולך לעשות את הדבר הבא. אני הולך להטיל... אנימייט אובג'קט. מדהים. על זה אתה מוציא את הפיף לבל ספייל שלך? אתה מבזבז את הפייב. דרך אגב, ערן, פתחתי איך שוברים יהלומים. יהלומן כותב, בקיצור כך יהלום תנו מכה חזקה מספיק עם פטיש וזהו נשבר. למה אתה בא תרמיד מזה?
הוא אמור להיות מאוד חזק, לא מאוד קשה, או ההפך, אני לא זוכר, לא זוכר מה זה, הוא חומר חזק מאוד, זה חומר קשה מאוד, לא חומר חזק מאוד. אוקיי, אז אתה מטיל animate object, אתה יכול לתפוס, כן, שניהם. ונראה לי, מה הם נחשבים? large? medium, אנחנו medium creatures. לא, נכון, אז יש לי עוד מקום לעוד דברים. שחר, שמעת שאפשר עם פטיש לרסק יעלומים בעולם האמיתי? ערן, אתה תקבל את זה? זה בעולם האמיתי פועל. אתה רוצה שאני אזמן את יואל? לא. אלם. אלם, אתה תהיה אובג'קט ואתה תעזור לי לרסק את הביולדר, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. מבין ששיר יותר רעילה שהיא לא אובג'קט, לא משנה. בחרת. אנחנו עובדים עם מה שיש, אלון. אתה מבין שאתה פותח פתח שהוא יעשה לנו דיסיניגרייט. אני יכול גם לגרום לכם פשוט להיכנס לכיפה ולברוח אם זה מה שאתם רוצים. עוגן מוכנה לי, אני בסדר. והדמות הבאה של דרגנר נתנה יותר. אני אביא את הגמד, הפלדין, הילד הצעיר, אח מאומץ של דירק, שגדל בבית היתומים של קיירו, הכל טוב. או, רגע, יש לי רעיון. הכיפה לא כזאת רחוקה מהביולדר, הוא סתם קצת מרחף באוויר. האובייקטים יכולים לעוף? לא. כן. מה? אובייקטים כן. טוב? זה כתוב פה בלה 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 animates under your control animated object בלה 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 AC dexterity constitution charisma speed is 30 feet it is if the object lacks legs or other appendages, it can use for locomotion, it instead has a flying speed. יש לי ידיים ורגליים. אז כן, יש להם. בלי יכולת תעופה. אוקיי, אז ערן, זה בדיוק מה שאני עושה, תקשיב. אני מטיל את animate object, אני אומר, פסל שיר ופסל אברוס, כנסו לו כיפה, השאר, ואני אטיל animate object tiny על שאר האבנים, תתקפו את ה-Death Tyrant. על מה? אבנים, כל השאר של האובייקטים יהיו אבנים קטנים, tiny stones נמצאים כאן. איפה יש לך? כאן, במקום הזה, אתה לא יכול להגיד שאין כאן אבנים, זה מבוך מתחת לאדמה. נקי? נקי? אתה רוצה? תגיד שאתה משתמש בשלל מטבעות הזהב שלנו. כן, אתה רוצה לשלוף משהו אחד מהתיבות שלכם? לא, אני אשתמש במטבעות זהב פשוט. שאר האובייקטים שלי יהיו מטבעות. אוקיי, תהיה מוכן עם הפרמטרים של הדברים האלו. דרך אגב, יואל אמר שעם פטיש שוברים יהלום להפקה. אוקיי, הכל טוב. אתם עכשיו אובייקטים, הכל בסדר. כן, אבל זה לא אקשן. בסדר. הכל, אלם, מצאתי פתרון. הכל בסדר. הכל בסדר, החיים שלנו הם... תותים. אוקיי, אז... אוקיי. אי אפשר לעצור את אוגן. איפה אתה רוצה אותם? אני רוצה אותם מסביב לביולדר. לא, את אברוס ושיר. בתוך הכיפה פשוט, שיכנסו. הם יצטרכו לדחוף אנשים. למה? אחד כאן, ואחד יכול להיכנס לתוך הבור. אתה פשוט אומר לנו להיכנס לתוך המיטות שלנו? אין בעיה, תיכנסו למיטות. הכל טוב, תחזרו לישון. פותחים את הארון, והוא פותח את הארון, ששם יש מדפים של מיטות, ותוקע אותנו במיטות. זה כל כך מצחיק. אתם אבנים, אז אני יכול לשלוט עליכם. כן, אני מתאר לעצמי ככה, אני מתאר לעצמי את שיר ואברוס ככה בתוך התודעה של המידה קצת מתקשרת בטלפון. אתה מרגיש משהו? אני חושב שאני מרגישה משהו. איך אני מייצג מטבעות אקראיים? אתה שם טוקן רנדומלי, ואתה אומר זה מטבע, לא מה שזה נראה. או פשוט עיגול בצבע זהב, כאילו הכי פשוט. רגע... ערן, יש לך טוקן של חבית עומדת? כן, אבל צריך גם טוקן של מטבעות. אז... טוב, נו, סתם. אתה יודע מה? בואו פשוט ניקח... למה אין לך הגודל? הנה, שק מטבעות וזה מייצג את כולם. יפה. זה כולם. אז כמה טייני יש?
טייני יש 4. 6. אה, כן, נכון, יש 6. יופי, אז שחר, בהצלחה ולשמור על כל הזה שלהם. אוקיי, אז תעשה לי 6 פעמים התקפה. פלוס 8 to hit. אוקיי. אז 6 פעמים. פשוט לגלגל לך 6d20. אוקיי. או שאתה רוצה ישר את ההתקפה. אני יכול לעשות את זה גם 6 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אוקיי, עם ה-AC שלו, 3 מהם. אוקיי, אז 3. או, לא רע. 16, 21. 16, בלאג'נינג רגיל. כן, זה בלאג'נינג רגיל. כן, אבל עדיין. משפיע? כן, זה משפיע. אבל זה משפיע ככה. וככה. וככה. ופחות 2, כן. בסדר. כן, אז די, אני חושב שכל מה שאנחנו רואים זה את רגנר ככה עם הראש מעל לסף של הבור, כולו נקרוסיס, חד היט פוינט, וכזה attack my pretties, וכזה קלינג קלינג קלינג. אוקיי, that was me. זומבי. זומבי, סלאם, וזומבי סלאם. ו... לא, עכשיו קרוב של צבא בצבא. 1, 2, 3, 4. נחתי. ואז הם התחילו, אני חושב, ל... לא, הם זומבים טיפשים, הם פשוט מתחילים להיערם פה על הצד של ה... של הטייני האט. וכאן זה לא יכול להגיע, וזה יכול להגיע, ולחתי, וזהו. ואז המון ברזרקרים, ואני פחות או יותר משחק עם עצמי. הרוט שלהם פשוט לתקוף את הזומבים, נכון? וזה מתקיף ברגיל כי... סקוויזינג. ההוראות של זה שלא משנה, בעצם. של מי? מה? באתי להגיד שהוא יתקוף אותי כדי שאני אשמור על הרייג' אבל... אני אבזבז עוד רייג', אני מוכנה להקריב את זה. יש לי מספיק. שלא יתקוף אותי, שיתקוף את זומבים. את זה... וזה יאלץ לצאת החוצה. כן. dead וזה יצא חוצה לכאן לא רע, לא רע שחר, מה הסטרנג של רגנר? 15 זה פלוס 2, תודה כן וזה כל הברזרקרס כרגע אלם אל תדאג, תור הבא הוא ינפץ יעלומים, אין לו משהו יותר טוב לעשות כרגע. אני פשוט יוצר אקשן בשבילך כדי שאירן יעביר את הנשק ממני אליך כדי שתוכל לגלגל מתקפה לטייני אובג'קט, זה הכל. אין לו באמת... למה? זה יעבוד נהדר. אין לו באמת מולטי אטאק. אז מה שהוא עושה... בוא נראה נשלוף את האנימייט אובג'קט כדי שזה יהיה לי זמין יותר. הוא לא עשה כלום, ערן, אין לו שום דבר שהוא יכול לעשות נגד זה. יש לו המון שהוא יכול לעשות. כלום הוא לא יכול, אני אומר לך. עשרות של דברים. תרשום אצלך איפה שהוא... 6 פעמים 20. כן, זה מה שעשיתי. אוקיי, AC 18. אז הוא ינסה ככה. ו... לא. מה לא? 14 לא פוגע. לא, לא פוגע. אז אתם רואים אותו, אז רק אתה יכול לראות אותו כזה, כל המדורקה מסביב, והוא כזה...
אבריל. אוקיי. I rage again. ואלם אני לוקחת את האכבר. אוקיי. או, שכחתי להפעיל את הזומבי בתוך הבור. לרייג' בינתיים. אני רוצה שרגנר ואבריל תגלגלו כל אחד קוף 20. או, נו. אנחנו רוצים נמוך או גבוה? אני חושב שאתה רוצה נמוך. אוקיי. כמובן. רגע. ערן, תעביר את הנשק טייני אנימייטד אובג'קט מהאינבנטורי של שיר לשל רגנר. זה אמור לפעול. Tiny Animated Objects מי אצל שיר? כן. רגע. ששחר יזרוק זריקת ניסיון. מה לזרוק? עוד מעט, כשיהיה לך נשק חדש באינבנטור. אוקיי. אוקיי, יש שם Tiny Animated Objects. כן, תנסה לזרוק זריקת ניסיון בזמן שהם ימשיכו. איפה אני רואה את זה? באינבנטורי? כן, אני רואה שאבריל גלגלה הכי נמוך ב-D20. אז מה שקורה זה שהזומבים שניהם תוקפים את הברזרקר שהפריע להם. אני לא רואה את הטייניאט באינבנטורי. את הטייניאט יש לו? שמתי את זה אצלך. כי הוא תקף ברקלס כאילו? כן. אוקיי, אבריל. You are also squeezing. Everyone is squeezing. או, נהדר. אז אני תוקפת בחיסרון? אלא אם כן, את עושה רקלס. I will רקלס. אלה זמנים קשים. לגמרי. That's what barbarians do. Being reckless. כן. והחרב היפה שלי. ואת מה צריכה לעשות? להדליק את החרב. כן, הלחץ. ואבריל מדליק אחרת. פיירבול. אנחנו שכחנו לסמן שזה לא חיסרון, אז זה היה רק 12 ועוד 9. אני חושב ש12 ועוד 9 יפגע בזה גם. 21, סבא, 21 פוגע, לא משנה. כן, 21 פוגע, אתה רוצה לדעת מה ה-AC של זומבי? זה גלגל לי ביתרון? כן, לא, כי זה עשה את הרגס אוטומטי, לא משנה. את רוצה למקרה להדליק את החרב באש? לא, אני נכנסתי לרייג' בבונוס שלי. ויש לך עוד התקפה נגד הזומבי השני אם את רוצה. אז אני צריכה ללחוץ קונטרול לדיסאדוונטג' כדי שיהיה מזה. לא, זה רגיל. לא, יש לה את ה... כן, היא צריכה דיסאדוונטג' כי יש לה את הפיצ'ר של רקלס שמביא לה יתרון. אז רגיל. כן, לא, אז היא צריכה לעשות דיסאדוונטג' ואז זה יאזן לה. יש לה את האפקט של רקלס. הבנתי. כן, זריקה על כאילו בדיסאדוונטג'. תעשי, בדיסאדוונטג'. אופי. רון זומבי. שכחתי מה? אבל זה מספיק טוב. אוי שיט. יופי. כן, ובגלל שזה הארומטיק אני מצטער, לאברוס ולשיר יש בוסם בשם ריח של מוות שעושה אותו ריח שהם תמיד משפרצים בבור. מסכנן את הבית. הריח של אבא שאבורוס אוהב לשים ריח של בתי מקדש, איזה שמן ואינסנט כזה. אז יש לנו שמן, אינסנט ומוות. יפ. זה הריח שיש לנו בבור. ריח של מוות. אני די בטוח שרגנר יעשה מה שנקרא וטו לריח של המוות. למה? אתה לא רוצה שהבור יריח כמו Unholy Temple? Yeah, no. ברגע שהוא נכנס לפעם הראשונה לבור, הוא תהר אותו מכל ריחות. רגע, אז פחות יותר אברוס ושיר יוצאים מהקרב הזה בינתיים? בינתיים. אברוס עושה ככה? Fuck you! טוב, אני כרגע לא רואה אפשרות להחזיר אותם. אני כן, בתור של רגנר הוא יתחיל לעשות דיימונד דאסט, לקח את הפטיש, לקח את יהלום. אין לך 5-11 ספייס. זהו, בזבזת ספייסלוט. זה בזבזת ספייסלוט. זה נכון, אני לא יכול להחזיר אתכם. אתה מבין? למה היינו כל כך נגד האנימייטד אובג'קט?
כן, אבל בסדר. אם אנחנו ננצח את הקרב הזה, אז יהיה טוב. איזה ננצח? אני שוכח את הלג'נדרי אקשנס שלו. אז... נצח לעילם דמויות שאני חושב עליהן. סבבה. רגע. אני הייתי גם שולח, אבל אלה צריכה להשתמש במסך שלי. בתור לר אקשן. האם הוא באמת יכול לעשות משהו? כן. כנראה שלא. אז any creature that starts its turn within 10 feet of the wall. אז כן, הוא מפעיל את unearthly tentacles שלו. על הקיר הזה, על הקיר הזה, וזה יתפוס את המינוטאורים בתור הבא, ותור רגנר. רגע, אני רק רוצה לבדם משהו, החפצים שלי נראה לי תוקפים, אני לא צריך לבזבז על זה, אני מתאוב, נכון? לא, אתה לא צריך לבזבז על החשוב. לא, לא כאילו, לא צריך לבזבז את בונוס סקשן, נכון? כפי מה שאני יודע. יש סיבה שיש לך באינבנטורי את המתקפה החדשה, יש בשביל טייני אנימייטוב. אה, מעולה. זה לדפוק איתם. לא, אני רק רוצה לוודא שאני לא צריך לבזבז עוד בונוס סקשן. כן, כן, ג'נרל קומנד יעבוד. יופי, מעולה. אז אני יכול לעשות מה שבא לי. אז רק אוודא איזה ספל סלוט נותר לי, יש לי 4. אז אני אטיל את הספיריטואל וופן שלי. ברמה 4. אני חושב שעדיין נשאר לך הקודם. אני... באמת? כי לא נראה לי שהוא נשאר. אני לא רואה אותו בשום מקום. כי מאחורי הקיר. אז... הוא פה. אני לא רואה אותו, אז... אז אני אטיל אחד חדש. כן, אתה צריך... כן, אתה צריך לראות אותו כדי לפקד עליו. כן, אני אטיל אחד חדש. איפה אתה רוצה אותו? רגע, שנייה, אני רוצה לבדוק משהו. פאבריקית אמרנו זה 10 דקות, נכון? כן. אוקיי, אז כן, אני אטיל אותו מאחורי הביולדר. רגע, אני יכול לטיל אותו מאחור? בוא נסתכל. אני צריך 20 פיט. לא, הטווח המקורי הוא 60, אני לא טועה. אתה פשוט יכול להזיז אותו 20 פיט כל תור. אוקיי. עכשיו יש לי 2. אופס. רגע, אני מחק אותו. הטווח הראשוני הוא 60 פיט. הבנתי. אוקיי, אז יאללה, אני מטיל אותו ברמה רביעית ו... יאללה, בוא נתקוף. Just kicking those high-level spell slots. Well, you know, nothing else so I can do much. So... לא, למען האמת, אם... כנראה שאם תיפטרו ממנו... רמה 6-7 אתה עדיין יכול להטיל... לא, אין לי. כנראה שאם תיפטרו ממנו אתם יכולים ללכת לנוח. כן, זהו. כאילו, הוא זה הבוס של הקומה. אז יאללה, spiritual weapon, רמה רביעית, צא לדרך. BAM. אוקיי. גם זה כזה קרק, וככה מסתכל אחורה, what the hell was that? מעולה, זה היה בונוס אקשן. רגע, אני כן אגיד שרגנר יוצא לצורך העניין מהדום רק בשביל לעשות את זה. אז למה אני לא מצליח להזיז את הדמות? לא יודע. חכה רגע, אני אוודא שאני על הזה הנכון. כן, אני אמור להיות מסוגל... אוקיי. אז הוא יוצא כדי להטיל את הלחש הזה, והוא בתור אקשן יטיל עליו... Toll the Dead, I guess? אוקיי. אוקיי, והוא חוזר בחזרה. You sure told him. רגע, זה לא אמור להיות קוף 12? נכון. אז... אני אזרוק עכשיו שני... כמה, בוא נראה כמה זה D12 זה? 3, אתה בדרגה 11. 3D12, נכון. אז... תרפא אותו. רגע, לא. אתה חזק היום. נראה, לגמרי. הנה, 18. בונג. יותר אהבתי את ה-312. אני גם. כן, אני גם העדפתי 312. רגע אחד. לפני שאתה ממשיך, 18 זה סבבה, אבל... אבל? הוא עושה force damage, נכון. זה פטיש שעשוי מאנרגיה, אוקיי. לא, טולדדד עושה נקרוטי. לא, הפטיש עושה force. כן.
יש עושה פורס? בכל מקרה, אני חושב שהוורסטייל אמור... כן, הוורסטייל נותן לך את הדמג' כמו שצריך בשביל... מעולה. ויאללה, שהחפצים שלי יתקפו. ידת. זה באינבנטורי, אבל אני לא רואה את זה. אפילו עשיתי לך איזה קוויפ, זה אמור להופיע לך גם באקשנס. אמור להיות באקשנס. סגור את הדף דמות שלך, פתח אותו מחדש. אוקיי. לא, אוקיי, נסתכל על הטאב של האינבנטורי למעלה. זה אמור להיות גם מעודכן, זה אמור להיות מעודכן all the time. זה הכי למטה באקשנס, כי זה other action. למה זה other action? כי שכחתי להגדיר את זה בתור אקשן של הפעלה. הנה, מצאתי. אוקיי, אז בוא נראה כמה עכשיו, אם זה, לא, אם זה לא מגלגל פלוס 8 לתקיפה, תשנה את הסטאט לסטרנגף מה... אוקיי. מדיפולט, פשוט. אוקיי, אז בוא נגלגל את הראשון. נראה אם זה נכון. כן, זה פועל. נפלא, איזה יופי. צדקתי. מעולה, אז... רגע. אמרנו 6, אז... רגע, זה לא נכון. מה לא נכון? שנייה, לפני שאתה ממשיך. אוקיי. לב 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 בלאג'נינג בלאג'נינג לא, זה לא רלוונטי פורמולה פלוס 2 אוקיי ריינג' לא אכפת לי וזה עכשיו סימפל מלאי וופן אוקיי, אז זה אמור לעבוד תעשה זה שוב אוקיי, אז כנראה שהוא לא עושה זה כמו שצריך, כי הוא חוטף... מה אתה עושה? אני רוצה שאתה תחטוף את זה שוב ואת זה שוב כי דברים שמתנפצים עליו בבלאג'נינג דמג' are very effective אקסלנט, אז עכשיו אפשר להמשיך לזרוק? לא, סליחה זה very effective, אבל הם לא מג'יקה. אוקיי. אז תגיד לי מתי. רגע, תמשיך. אוקיי, אז יש לי עוד 4. 1, 2, 3, 4. פום, פום. Damage numbers going up. קלינג, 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 קלינג. Excellent. And that was me. בסוף תורו. הוא יעשה רנדום איי ריי, בסוף תורך, הוא יעשה רנדום איי ריי על הבזרקר הזה? רגע, מת לך המטבע? לא. אז למה יש פה רק 5, 2, 3, 4, 5? 1, 2, 3, 4, 5, נכון? צריך לדעות אחד. אני שנייה מגיע. אוקיי, אני אעשה את זה. לא בעד. כן, אז על הברזרקר הזה, איי ריי מספר 1. It fails. No. אוי לא, הברזרקר לא יכול לתקוף את היצור שנמצא 30 פיט באוויר והוא מילי בלבד, מה נעשה? כן, זה למען האמת נורא נורא לא אפקטיבי. נראה לי שהמזל עבר לצד שלנו. מאוחר מדי, אבל ינה. אוקיי, אז את המינוטאור הזה אפשר להרביץ איתו. ואפשר להרביץ איתו. והוא גם יכול ללכת לכאן ולהרביץ גם. וזה ילך לפה וירביץ גם. אלא אני ממליץ לך לומר למינוטאורים, מי שיכול שיתקוף מהצד הפנימי של הכיפה? הם לא יכולים. למה לא? כי הם צריכים להיות בצד שלהם של הכיפה. את זה יעשו כל אלה. אני לא יכול להתקיף כמה בו זמנית. פסה. הם עושים המון נזק. או החטיא ועליו יעבדו אלו
ואלו פשוט ינועו לכאן, וכן, הם יכולים להרביס לו. וזהו לבינתיים. בסוף תור הזומבים, הוא יעשה עוד רנדום איירי על הברזק המעצבן הזה. מה הקטע עם ה... שיר מדברת? לא, שכחתי לעשות וויספר אליך. קרא, כל מקרי. כן, רנדום איירי. מספר 2, בוא נראה מספר 2 מעניינת יותר. אתם מכירים את מספר 2. Paralyzed. Oh. Remove all movement, failed dexterity strength check, okay, that is to all attack, all melee attacks are critical. ו... Berserkers. הוא עדיין יכול לעשות דברים, נכון? גם אם הוא paralyzed. לא, לא. יכול לעשות דברים paralyzed, לא. כן, הוא יכול לחשוב. זהו, לא כתוב פה incapacitated או משהו כזה, שזה מוזר. ומה כתוב על ה-condition של paralyzed? Paralyzed creature is incapacitated. See the condition, יופי. Can't move or speak. יופי, אז הוא incapacitated. למה זה לא כתוב באפקט? כי זה תחת... כי paralyzed אומר כבר incapacitated, אני אסיב לכתוב paralyzed and incapacitated. אז זה אמור להיות כזה. ובנוסף ל-incapacitated הוא גם לא יכול לזוז. incapacitated בלבד לא מונע ממך תזוזה. כן זה כן. incapacitated creature can take actions or reaction, תנועה זה לא פעולה. על paralyzed כתוב, paralyzed creature is incapacitated, see the condition and can't move or speak. אוקיי, זה ניסוחים מוזרים. נכון. אוקיי, אז זה שפה ירביס לזה. And kills. ו... הוא ינוע לכאן. כמעט. ואלו הברזרקרס. בסוף תורם הוא יעשה עוד רנדום איירי. על זה שפה. מספר 3, סופרים לפי הסדר. And it fails, it is now frightened. ועכשיו תורו, הוא ינסה לנגוס עוד מטבעות. זה לא פוגע, אני חושב. לא, זה לא. הגיע תורה לעשות גלגולים גרועים. אני חושב שליתר ביטחון הוא... תנועה שלו היא בסדר, אז הוא ינוע לכאן. הוא יסתכל לכאן. האם לאנימייטד אובייקט יש attack of opportunity? לא. כי נראה לי ש... לא? לא. אוקיי, באסה. וכן, הוא יכוון את הדסק קאון שלו לכיוון הזה. אבריל. פה הסרגל. לא נראה אם אני יכולה... יש לי הרבה ציפיות. לעלות עם המטאטה. להתקרב אליו מספיק בשביל לתקוף אותו ולחזור חזרה לתוך הכיפה. למען האמת שכחתי את הברזרקר שהיה בפנים, הוא יכול לצאת ולעשות דברים. נכון. אוקיי, הוא עשה משהו.
אה, ואלו היה צריכים לגלגל על הלר אקשן. שזה... דקסטריטי סייב. מה? אה, נכון, אוטומטית נכשל. אז... ז'יפ. כן, ככה אוטומטית נכשל. מה העומק של הבור? 5 פיט, 10 פיט? 10. אוף. זה לוקח לי 55 פיט לעשות את המסלול. מה את רוצה לעשות? אבל כרגע את נמצאת סוג של למעלה. נתפסת על אחד הארונות הגבוהים. אז 5 פיט? מבחינתך, כן, זה 5 פיט לטפס למעלה. לאן את רוצה להגיע? אני רוצה להגיע, לעלות 5, להגיע קרוב אליו, לתקוף אותו, ואז לחזור חזרה לתוך הכיפה. כן. אני גם בטח צריכה לעלות עוד 5 מעל כל השלדים, כן. כן, זה יהיה די 50 פיט רק להגיע אליו. 50 פיט כדי להגיע אליו? למה? כן, הוא 30 פיט בגובה. טוב, מה אני אאמר על עצמי, אין לי כל כך טוב מה לעשות. אגב, זה צריך לבטל לך את הטיוג של הריאקשן. כן. אז אני אף עד אליו ותוקפת אותו. אוקיי, בואו נשים את זה כאן כדי שזה לא יהיה מציק. את בטוחה שאת רוצה לצאת? מהכיפה. The safety of the door. לא, אני לא בטוחה, אבל יש לי משהו יותר טוב לעשות? לתקוף זומבים. למה? אם תשים עליה בלס זה יגדיל במלא את היכולת שלה לשרוד. בלס זה קונצנטריישן. נכון. וזה יבטל לי את החפצים. אני לא רואה שזה מוכן לך אפילו. לא, אז לא משנה. וזה גם לא מוכן, כן. אז אני אתקוף זומבי במקום לתקוף אותו. אוקיי, אז את יכולה לעשות מכאן. האם היא יכולה לתקוף ולחזור? לתקוף את הגדול ולחזור אני לא יכולה. אז עדיף לך, לדעתי לפחות, להישאר בדום איפה שאי רייס לא יכולים לפגוע בך. לא, יכולה במקרה הזה לצאת, להרביץ לזומבי ולחזור. זה לא דורש בתנועה. זהו. אז רגע, פשוט צריך לך stay in the dome! I light the fire! The dome is your friend! Yes! Stay in the dome! Love the dome! And likeless, כי למה לא? This is an ex-zombie! Yep! Met! Next one! אותו דבר. זה לא הרג אותו. אוקיי, הוא רק סותר חזק. אוקיי, ביי. סמש, סמש! זומבי רע. בד זומבי. זה שפה... ייגמר והחברה האלה כבר לא גרפלד. וואו, יש לו מלא זומבים. תשאיר לי את זה פה. אז הוא פשוט יעשה איירי על הבחורצ'י כזה פה. אחד שזה לא משנה כלום, אז אני אפילו לא אתרח. יש. ותורג אתה. אוקיי. אז בונוס אקשן, אני אזיז את ה-spiritual weapon שלי לכאן. אמרתי, אני אזיז את ה-spiritual weapon. למה הוא לא... לא, אז כנראה משהו עם הדירות שיוך שלו.
אוקיי. טוב, אז בוא נתקוף איתו. Spells... Spiritual Weapon... אמור להיות לי Spiritual Weapon Continue. או שהוא... לא, או שהוא לא עובד. לא, זה ה-Spirit Guardians. נכון, אין לי Spiritual Weapon Continue. תטיל את הלחש בלי ספרסלוט. כן, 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 אין בעת. Spiritual Weapon, רמה 4. אוקיי. אאו. נייס. אוקיי, בוא נראה כמה מטבעות יכולים לזוז. Animated Object. כמה movement, כמה speed יש להם? יש להם hover speed. 30 feet. 30. אוקיי. רגע, לא. לא, אתה רוצה עם כבר סרגל. כן, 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 זה בדיוק. כמה יש פה. מעולה. מעולה, הוא מנסה, he can run, but he can't hide. המטבעות רודפים אחריו. יאללה. יאללה. Let's do it. הנה, עכשיו אני גם רואה את זה באינבנטורי. Tiny object, 6 פעמים. 3, 4, 5, רגע, כמה זרקתי? אחת, שתיים, שלוש. Still damage, still damage. זה השלוש. עדיף קצת מכלום. ארבע, חמש, שש. הבחור בשליש האחרון של החיים, כאילו. כן. אוקיי, ו... לא משנה, הוא יקום ברגע שזה, אם לא נעשה לו דיס... מה אם נעשה? אם לא נעשה, אם... או חיסלנו אותו פעם אחת. והוא קם. כן. אז נראה לי צריך לעשות לו דיסינגרייט, או משהו שיהפוך אותו לאפר. לא, אין סיכוי שדיסינגרייט זה הפתרון היחיד נגד היצור הזה. אין סיכוי. נכון, נגד? אוקיי, ואז הוא יזוז... רגנר גם... תור אקשן יזוז... רגע. שיר ואברוס עדיין יכולים לתקוף ולחזור מיד לכיפה, אז... למה שהם לא יעשו את זה? אז... הם יתקפו את הזומבי הזה. מדיום אובג'קט, מדיום זה פלוס 5 ושני די 6. אוקיי. כן. אז 1 די 20 פלוס 5. רגע, את מי? זה. אחד, שירי תתקוף את הזומבי הזה. רגע, זה. אני מניח ש21 פוגע? כן. אוקיי, מעולה, נזק. שני די שש פלוס אחד. 11 נזק? 11 נזק. כן, עדיין עומד? לא, מעולה. שיר תחזרי. אברוס צא, אברוס יתקוף את הזומבי הזה. רגע. שיר, את מרגישה שאת מרביצה למשהו? כן, כן, אני לא יודעת, אבל אני מרביצה בצורה מטומטמת ממש, כאילו, אני לא מבינה את זה. כאילו אני איזה גולם. 17 פוגע? כן, כן. שיש נזק. אני רוצה שאברוס ירביץ עם היד שעושה ככה. אין בעיות. תקוף את זה לפרצוף. מעולה, אז שניהם יתקפו ויחזרו גם. רגנר עצמו בתור אקשן יצא רגע לכאן, יעשה על ה-Undead, עוד פעם. ה-Told the Dead נראה שהוא עובד עליו, נכון? הוא לא רזיסטנט או משהו כזה. נכון? כן, זה עובד עליו. אקסלנט. אז Shift Told the Dead. נייס. אאו. והוא חוזר לכאן. Be gone, you... Evil creature! Random IRA על הבחור הזה. אני... בסוף המטבעות זהב יהיו מה שירוג אותו. Who knows? אין איזה פתקם של כסף הורג. שמונה. שמונה. ממש. Restrained. לא הוא, זה. אין לנו בעיה שהוא יהיה ריסטריינד. אוי, הפעלתי את זה על עצמי.
וזומבים. זה יכול להגיע לכאן, זה יכול להגיע לכאן, כאן. כן, ושאר הזומבים שוב נערמים ככה על, על הצד של הכיפה. אוקיי, נתחיל מלמעלה. כן, זומבי סלאמינג, left and right. זה נתן לי שזה נשמע כמו wet slaps כאלה, מסכנות על האור הקשיח של המינוטאורים. עושה קצת אם בכלל. כן, אם יעשו זה עליו זה יותר נוח. וזה יקבל משני אלה. וזה יקבל משלושת אלה. אוקיי, מתי הם עומדים לא רע במתקפה הזאת. ובסוף תור הזומבים, רנדום איירי עליו. כן, אז אתם רואים שזומבים ככה מתקיפים ואז אלמה מגיעה וקופצת עליי. אז הוא מכוון ככה את אחת העיניים האדומות שלו, קרן של, של איכסה שחור על אחד הברזרקר, אז הוא פשוט מתפזר לויסרה. אגב, ערן? אני רק רוצה להגיד שבדקתי את זה, וזה נראה ש-Animated Objects can do Attack of Opportunity. איפה זה כתוב? I will send you איפה שראיתי את זה. וזה גם הגיוני, הם נחשבים Creatures. אני לא רואה את זה בתיאור שלהם. אוקיי. אוקיי, ואני אשלח לך גם עוד משהו מ-Sage Advice. הם נחשבים קריצ'ר, ו-Attack of Opportunity נחשב כשמישהו יוצא מטווח מילי של קריצ'ר. אוקיי, שלח לי זה אחר כך נסכם. אוקיי. כן, אז ברזרק, אז ימשיכו לברזרק. ברזרק, אז וויל ברזרק. והוא עדיין paralyzed, אני חושב שצריך לעשות constitution save. לא. שאל, וואט. וזה יכול לנוע לכאן, אז שניים עליו. וואו. אבל זה מספיק. נייס. אוקיי. ובסוף התור שלו עוד איירי על הבחור הזה. שמונה. זה מגוחך. כן, fails, אז הוא... הוא היה קודם restrained מפטרפייל, הוא צריך לעשות con save אחרת הוא נכשל, אחרת הוא מתאבן. יפ, that's a stone. עוד יצור שהפך לאבן. לא סטיק.
אתם יכולים לדבר איתו. כן. Hello there, spirit of me, random minotaur. מה הוא יעשה בשלב הזה? הדברים האלה מעצבנים. ואני לא חושב שיש לו יכולות מיוחדות מעבר לזה. מה שאמרתי לך, he can't do anything, the power of gold is too strong. power of greed. Gold win everything. Don't you want those shiny coins? הוא ימשיך לנוע לכאן. אוקיי, אז השאלה עכשיו, אז עכשיו אתה צריך לענות לי, האם יש להם attack of opportunity? אני כרגע אגיד שלא, אבל אני מוכן לשנות דעתי אחר כך. בוז. והוא יכוון איי רייז על שלושת המינוטרים הקרובים ביותר. ארבע, לא. הקרובים לביתך. שתיים, חמש, לא. שבע, נו, בלי כפולות. אוקיי, עשר, אחד וארבע. עשר, עוד פעם. עשר זה דף. כן. יפ. מצד שני, אם אתה יורד דף על גוסט של מינוטור, אין להם איזה רזיסטנט או משהו לנקרות? לא. I don't know. אחד לא רלוונטי, ומה היה האחרון? ארבע. It is a slow. Who's slow? Who's gigantic? לא זה. זה. Slow. Half movement minus 2 AC. ודקסטריטי סייב. זה היה תורו, הוא חידש את ה-Legendary Actions, ותור אבריל. אוקיי. יש לו כלום חיים. כן, אני רוצה אבל אולי לעשות את המכה האחרונה, כי יש לי תיאוריה ש-Radiant Damage זה מה שירוג אותו סופית, זה התיאוריה שלי. אני לא יודע אם זה נכון, אבל זה התיאוריה. אוקיי. סבר, כיפה. אמור לרצה. אני מנסה לעשות את הטוקן. סליחה, כן, היית אומרת לי ש... אוקיי. יש שם זומבי. איפה שאת אומרת? פה? איפה ש... יש שם קטן דם, אז לא ראיתי את הזומבים מתחת. כן, זומבים, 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 זומבים. אוקיי, אז אני אדחוף את מינוטאור ברסקר צד אחד כדי שאני אוכל לצאת. הוא שוקל טון. יש לך רק אקסטרים סטרנגת'. תכפילי את זה ב-30, זה לא מספיק. אז אני לא יכולה לצאת מפה. את יכולה ללכת צפונה? את יכולה ללכת... כן, you can shuffle, את יכולה ללכת צפונה. כן, צפונה פשוט. אני הולכת לפה במקום. ואני יכולה לצאת לפה. כן. תזכרי לחזור לכיפה בסוף. כן. זה משהו שלא כדאי לשכוח. Are you reckless-ing? יופ, I'm reckless. אוקיי, שנייה. זה טרגט לגופה, נכון? כן, זה טרגט לגופה. זה היה גופה. שנייה. זה היה טוקן של גופה על טוקן של זומבי. אבל בסדר, זה פגע, זה בסדר. הנה, 21. קול, עדיין חי. כן. סוג של. הוא אחד מחזקים. עוד אחד. עכשיו לא עשית מטרה. לא עשיתי לו מטרה. בסדר, אני אקח את זה בכל מיני. טוב. נראה לי ארוג אותו. הנה, יופי. הזומבי חזר להיות מת. שלושה, לא, שניים יעשו את הקו הפוטנטי. אין עשו? אין לי. מה קרה פה? אוטומטית לחצתי על אינטרן, סליחה. פשוט רציתי לעשות משהו במסך השני. תזיז לי הכל. סלאם. סלאם! כן, זה פגע, you can use a reaction if you want. הספיריט שילד זה לא רק על אחרים? זה על אחרים, אז אוקיי, זה לא רלוונטי, פשוט הדבר הזה בודק כל דבר שקשור לריאקשן. אז כן, זה היה אחד ועוד אחד. יופ, סגור. ותגידו לו בלי. אאו, קריטי! רגע, אוי ואבוי, שתי נזק ואז שש נזק. רגע, איך הוא תוקף אבל את אבריל? אבריל בתוך הדום. זה היה את הקופטות שהיא זרה. אבל זה בלאג'נין ואני רייג'ין. כן, זה חטף רק שש. אוקיי. זהו, לריאקשנס.
just for the ickiness, הוא יעשה את ה... ריבוע של איכסה. Wait, what? Wait, what? What does it mean? כזה. אוקיי, אנחנו מוגנים מזה. כן, אז אתם רואים פשוט האווירה מסביבכם מתאחרת. כן, עושים סטיק פוג, זה נחמד. אוקיי, לא צריך להגזים עם זה. וואו! מה אתה עושה? אל תשתמש בדבר הזה, אחרת זה לא ירד לעולם. בסדר, זה מה שאני שולט בו. וגם, אני חושב שגם הבנתי איך מטפלים בזה. אז כן, כל הסביבה סביב הדום, יש לכם כיפה אחת של 10 פיד שהיא חמימה ונחמדה, ואולי אפילו זוהרת באור ספיה קטן, קל, אבל מחוץ לזה, איכסה וערפל וטנטקלים כזה, שפיק, שפיק, על הקצה של, של הכיפה. תורג לב. אוקיי, אנחנו עדיין רואים אבל, נכון? כן, אבל limited visibility. זה... lightly obscured. Sure. Advantage of perception. אוקיי, אז אמרנו שהיצורים זזים 30 פיט. מעולה. אז הם יכולים לזוז לתוך היצור, לאזור של היצור, רגע אחד. דרכן. אני לא יכול לשלוט בשק. רן, לא נתת לי שליטה על השק. כי זה... הוא טייל, הוא לא טוקן. למה הוא לא טוקן? כי פשוט שלפתי שק, לא אכלתי טוקן ל-Tiny Magical Object. כן, אז הם יכולים להגיע שזה 25 פיט. מעולה, אז הם יתחילו לתקוף, עכשיו אני אעשה את זה אחד אחד בכוונה כדי לראות את החיים שלו, כי אני רוצה לבדוק משהו. אז אני אתחיל לתקוף. Inventory, Tiny Object 1. כן. אוקיי, 2. סלאם! סלאם, אתם רואים שקעים מופיעים בגולגולת? אוקיי, נגיד עוד אחד. Splinters of Bone. אוקיי, עכשיו לפני שהשישי תוקף, אני אנסה לעשות את קסם את זה, ואני מאוד מאוד מקווה שהוא ייכשל. רגע. אוקיי, זה היה רדיאנט, אני לא יודע אם זה עוזר. כן, אז עמוד של רדיאנט אנרג'י פשוט ככה ממלא את החלל לרגע, אני לא רוצה שהוא ייעלם לגמרי, אז אני אעשה אותו רגע ככה. ופשוט הגולגולת, אתם רואים אותו ככה נחרכת, והוא נופל לרצפה, קרח, ופשוט ככה כמו צנצנת של תורים שמפילים וככה בילוחיתי כזה. ומתרסק, ולרגע אתם ככה, זה כזה, אולי רגע בהלם של it actually worked, זה מתעבד, זה מתופס, ואז כל הזומבים, כל הזומבים פשוט ככה קורסים לרצפה. והאפקט הזה נגמר. אוקיי. אנחנו כן, רגנר כן יחכה כמה רגעים כשהוא מתנשף, כולו עם אחד HP כזה, זהו. חבל שלא יכלתם לומר ללוחם, תחוף לי את הבקבוק הזה לפה, והצבעת על החגורה. Wait, what? יש לך זמן לשתוק שם. הייתם יכולים לבקש מאחד הלוחמים להשקוט אותך בשיקוי ריפוי. אני עדיין יכול לעשות את זה ברמה עקרונית. אתה לא צריך שישקו אותך. נכון, אבל אני לא צריך שישקו אותי. אני יכולה להשקוט אותך אם אתה רוצה להתפנק, אתה הצלת אותנו. האמת שאת הצלת אותי, מה שאפשר לי להציל אותנו, אז אפשר להגיד שזו הייתה עבודה משותפת. אוקיי, תשתה שיקוי, אני אשתה משהו אחר שיש לי בתיק ונעשה לחיים. אני חושב ש... אני לא סיפרה לך, יש לה שחר גם עדי בתיק, זה למה היא בסדר עם זה. במקרה יש לי. אני חושב האמת שאני צריך קצת לנוח. שורט רסט. Let's take a short rest. כן. איראן, אפשר לקחת שורט רסט כאן? כן, אתה בתוך כיפה שתחזיק 8 שעות. מעולה. אוקיי, אז בזמן שאנחנו נחים, אז אנחנו מדברים... אוקיי, אז יש לנו שני חברים שהם אבן. אני היום אוכל לעבוד על להפוך את היהלומים שיש לי לאבקת אבנים.
לאבקת יהלומים ולהחזיר אותם למחר. אני לא בטוח אם יש לנו הרבה דברים שאנחנו יכולים עוד לעשות היום, ויש לנו מזל גדול שצריכנו לצאת מהמצב הזה. בהחלט. כבר חשבתי שזה עומד להיגמר. אנחנו נהפוך להיות גינת פסלים. נראה שלמורדין יש תוכניות אחרות עבורנו. הקשר הטלפתי עדיין עובד, נכון? כן, כן, עדיין עובד. שיר אומרת לעבור, עבורוס, תגיד, למה זזנו בצורה כל כך מוזרה? קלטת את זה? אני לא יודע, אני מרגיש שנתתי מכות למשהו, אני מסתכל. כן, זה היה כזה מגעיל ורח, אני לא... הרגשת משהו זה, לא הרגשתי כלום, הרגשתי שפשוט היד שלי זז. לא, לא, אתה לא בדיוק מרגיש, זה איך שהיד שלך עוברת, אתה מרגיש כאילו אתה מעביר את היד במים, רק טיפה יותר קשה. רגע, זה אמור לעבוד עם כולם, נכון? כן, זה עם כולם, הם שומעים את זה. אה, לא באמת, אתם אבנים, כאילו, זה יותר פלאפי. טלפתיה, כן, אז פחות או יותר, כשהם אבן, הדבר היחידי שפחות יכולים לעשות, זה לחשוב. באמת? הם לא פשוט הופכים... בקשר הטלפתי. באמת? כי אני חושב שהם פשוט הופכים לאבן, ואז הם מאבדים כל... לא, לא, הסיבה של הדמות, שהדמות של אלון, הכהן שלו, נשפט לסבל עולמי, זה שהכללה של הגולגולת שמתעללת בו, עדיין פעילה בזמן שהוא פטריפייד, אז הוא תקוע בתוך אבן לזמן אינסופי כשיש גולגולת שלא מפסיקה להפריע לו אף פעם. רגע, אז אנחנו שומעים אתכם? אתם יכולים לשמוע אותנו? כן, אתה שומע אותנו בקשר הטלפתי? אנחנו שומעים אתכם רק בקשר הטלפתי, לא במילים. אוקיי. כן, לא עוד איזה חצי שעה בערך. חברים, זה נגמר, אנחנו שמדנו את הביולדר. או משהו זה לא יהיה. יופי, אז מתי אנחנו מפסיקים להיות אבן? מחר, כשאני אוכל להטיל Greater Restoration. תנוחו ככה. כן, שנייה! דוחפים את שיר ואברוס לתוך הבנקס שלהם. אנחנו יכולים לעשות long rest שאנחנו פטריפייד? לא. אני אחסה אתכם בכל זאת. זה מנוחה של הגוף. זהו, אני אומרת, אי אפשר לשים אותם בבנקס כי הארונות להחזיק בזה. לא, אנחנו animated. אני מייטד לתוך הבנק. כן, אבל העץ לא יחזיק את זה. משכינת מסה. כן, זה צריך להעמיד אותם בתחתית. סבבה. אני רק אגיד שנראה לי מגיע לאינספיריישן על השימוש באנימייט אובג'קט. זהו, רציתי... אני כתבתי לרן בוויספר שקלטתי כשזה אמור לא לעבוד, אבל הולכת להתעלם מזה, סבבה. מה אמור לא לעבוד? אמור לא לעבוד? איך שטייני אץ פועל. כל החפצים והיצורים שהתחילו בפנים יכולים לזוז בחופשיות מבפנים ובחוץ. כן. לתקוף, לראות, אבל רק חצים שהתחילו בפנים. חפצים ויצורים מבחוץ לא יכולים להיכנס פנימה, אז לא היינו יכולים באמת להיכנס פנימה בתור animated object. למה? כי זה גם חפצים ויצורים, לא רק יצורים. אני שלחתי את הטקסט הספציפי לערן מספר פעמים פה. כן, אני חושב שראיתי זה, אבל חייתי להמשיך עם זה, כי זה לזרוע מה שיש. הבנתי, אוקיי. בסדר, בכל מקרה זה פעם ב-24 שעות מנוחה ארוכה, אז בבוקר תחכו את 8 שעות ששיר ועבור עשינו. כן. תשמעו, גם במקרה הכי גרוע, אתם יודעים, אתם פשוט הייתם חפצים שנשארים בחוץ, אין סיבה להשמיד אתכם כשיש עוד מלא אחרים. אלה אם כן אנחנו זזים ותוקפים, ואז יש סיבה להשמיד אותנו. כן. מצטער, אתם גם לא עשיתם הרבה בתור חפצים, אני מצטער להגיד לכם. ראיתם אולי שלד אחד או שניים. זה כי החלטת להשאיר אותנו בטוחים. כן. אז במובן הזה זה לא באמת עשה איזשהו שינוי לכאן או לכאן. אני חושב. הייתי גם יכול להגיד לכם אתם תברחו או משהו. הכל בסדר. לא נורא. טוב, מעולה. אז אנחנו מחכים בבוקר עוד 8 שעות למנוחה ארוכה לאברוס ולשיר, כן? רגע, אתם רוצים? עכשיו, לפי השעון שלי, 6 בבוקר. כן, אברוס ושיר לא עשו מנוחה ארוכה יותר מ-24 שעות, אז הם יכולים. רק שני... רגע, מה? אמרת שזה פעם ליום, נכון? כן, כן. עכשיו זה יום אחר, זה לא משנה מתי הם מתחילים את ה-8 שעות? לא, זה פעם ב-24 שעות. יופי, עברו יותר מ-24 שעות ממנוחה ארוכה האחרונה של אברוס ושיר. זה היה לפני כמה שעות. לא, אברוס ושיר היו אבנים. לא, לא, אין לצאת פעם. עדיין לא יצאנו מהאבנים, הוא מדבר על עכשיו. רגע, אתם עדיין אבנים. רגע, הוא צריך לעשות מנוחה ארוכה, כדי לעשות לנו Greater Restoration. כן, שנייה, אני אסביר בדיוק מה קורה, תן לי רגע. אוקיי, אז עכשיו אחרי הקרב, רגנר לוקח את הפטיש, ומתחיל למעוך יהלומים,
אוקיי, יש לך Enchanted Warhammer, זה צריך להיזהר לשים את היעלון בתוך שקית כדי ששום דבר לא יתפזר, וזה ייקח כמה קצת עבודה, אבל כן, אתה יכול לעשות עם זה אבק יעלונים. אתה עוטף את היעלום, אתה נותן בו מכות. זה בגדול בדיוק כמו לרסק זכוכית להפקה. כן. כן. אוקיי, מעולה. ויהיה לו את זה ליום למחרת. אנחנו פשוט עושים קמפינג כאן יום שלם, לא זזים מכאן כי אין לנו מה. אוקיי, אז בבקשה להוריד רקלס, להוריד רייג' ואני אעשה את זה. ואפשר לעשות לונג רסט. You are safe for now. והעברת יום, ערן? או שיש בעיה עם העברת יום? הכיפה פוקעת ב... 3? 2. כן, בסביבות 2. ואז זה נעלם, פוף. פורטבול הול עדיין פה כמה שאתם רוצים אותו, ואתם פשוט נשארים שם כל היום. תרגיש חופשי להשלים לונג רסט. מישהו ער במהלך הלילה, או שפשוט לא אכפת לכם? אני מניח שאנחנו עושים שמירות... עיר ואבא עוזרים במהלך הלילה. אוקיי, וחוץ מזה אנשים שאשכרה יכולים לעשות דברים. אני חושב שרגנר ואבריל יעשו את השמירות אחרי שהכיפה פוקעת בעצם, אז כאילו משתיים נגיד עד ארבע, רגנר יעשה ואחר כך אבריל מארבעת שש. שוב. דבר ראשון, יש לכם יום שלם, יש לכם... בוקר, וזה קרה בבוקר. אפשר להסתובב שם. כן, אנחנו לא הולכים להסתובב כשהחברים שלנו אבן. והם סומכים עליו. בחדר הזה. כן, זהו, לחקור את האולם הזה. אבל יש לכם איזה 14-16 שעות לעבוד על דברים אם אתם רוצים? שור. אם אתה רוצה, אתה יכול לעשות Greater Restoration לפסל של הביולדר פה. מצחיק. לא יודע, אני חושב אבריל שלמרות שזה יהיה משעמם להישאר כאן, עדיף לשמור על עצמנו כמו שיותר בטוחים, כי לשמור על עצמנו אומר לשמור גם עליהם, אז אני מבחינתי נשאר איתם. רק להסתכל פה על הדברים בעולם, לא לצאת מכאן. אז אבריל תסתכל בעולם ורגנר יעבוד על ה... ורגנר יכול לעבוד במהלך יום שלם על חרקי המתכת שלו למשל. הבעיה היא שאני לא בטוח שיש לי אותם כאן, אני זוכר שיש לי אותם בבית. אמרנו שלקחת איתך את ה... לא את החרק הגדול, את המנגנים הפנימיים כדי שתוכל קצת לעבוד עליהם תוך כדי. אוקיי, מעולה. אז כן, אני אעבוד על זה בזמן שאני שומר עליהם, ואבריל יכולה להסתובב כאן. רגנר יסתובב כאן אחר כך, אחרי שהחברים שלו יחזרו מאבן. אוקיי, אז אבריל רוצה ללכת לאנשהו? שיר תיקתה באמצע משחק שחמט מנטלי עם אברוס, כי נגמרה השעה של זה. אני אתן לעצמי כזה, תפסת פה את הפרה שלי, אז מלכה ל... מלכה למה? מלכה למה? אתה רואה את אברוס ממשיך כזה במחשבה שלו כזה, טוב, איפה הגיוני ששיר הייתה עושה את זה? מה אתם חופרים? הכי הגיוני ששיר הייתה אומרת מלכה ל... די שבע, ואז הייתה משכנעת אותי שזה היה די שלוש בכלל, ואני התבלבלתי. אוקיי, רגע. כשאבריל נמצאת שם, יש שם עוד דלת כזאת מאדמנטיין, גם אותה תצורה, כזה עיגול. יש את מה שנראה כמו הגה של ספינה במרכז הדלת. וכן, נראית אחידה וחזקה. אני יודע מה אפשר לעשות, אבריל יכולה להתחיל לעבוד עם האדמנטייד פיק, לפרק את הקיר מסביב לדלתות. אולי אפשר לפתוח אותו עם איזה מנעול? לא, אנחנו רוצים את הדלת. לא לפתוח אותה, אנחנו רוצים את הדלת עצמה. כן, אבל את הדלת שכבר הגענו ממנה, לא את הדלת שאנחנו לא יודעים מה מאחוריה. כן, רעיון טוב. יש לך אדמנטייד פיק, את יכולה להתחיל לעבוד לשבור את האבן מסביב. זו הדלת שהגענו ממנה. נעשה סיבוב. לא, אני לא עוברת. שהגענו מהכיוון שלה. אנחנו יודעים מה נמצא. הגענו מהכיוון, הגענו מאחוריה. יותר נכון. יקחו לי איתים אותה עכשיו. לפרטים.
בגדול, את הפסל של הביולדר, אפשר למכור אותו לאוניברסיטת קסם בתור חפץ, כאילו, ספל קומפוננטס, מביולדר. אני אתחיל לפרק את הדלת בינתיים. כל מה שצריך זה להפוך אותו מאבן חזרה לבשר. 16 שעות. טוב, זה טוב, זה עולה הרבה כסף הדלת. כן, כן. כל האולם שקט חוץ מרעשים של נקישות. אחד על הדלת, אחד על ה... כן, אבריל עם אדמנדי פיק מתחילה לפרק את הדלת מהקיר, איזה יופי. לפרק את האבנים מסביב. כן, את האבנים מסביב זה יותר קל. כן. כן, אז דבר ראשון, אם את מנסה, גם עם האדמנטיין פיק, זה אדמנטיין לא חודר אדמנטיין. לא, אז, לא בדלת. לא, את האבנים. לא בדלת, האבנים צ'ינק, צ'ינק. מסביב לדלת. וגם כשאת מגישה, מנסה לפרק את הקירות מסביב לאבן, לדלת, אז את מצליחה לחדור איזה כמה סנטימטרים, עד שבאמת אפשר לראות איפה השאר הדלת נכנסת לתוך הקיר, ומעבר לזה, פשוט הקיר מתנגד, הקיר מתנהג כמו, כמו מחסום כוח. היי כל בייס. צריך להביא כיפשן, צריך להביא גם מדהים לבנות פה כיפשן אדמנטייט בקומה. זה הפתרון. אנחנו לא, צריך את רגנר. או לעשות דיספל מג'יק אם זה קסום, אם זה מחסום קסום. לא, לא, מקסמים שלו, רגנר. צריך חלק מהדלת. ניסינו את זה כבר. לא, זה לא, זה לא פעל פה. להתעסק עם המבוך הרבה יותר קשה מלהתעסק עם שער של המבוך. למה? הוא עשה אנימייט אובג'קט ואז זה לא עבד, זה מה שהוא עשה. לא, לא, הוא גם ניסה, הוא גם דיברנו על פאבריקייט. יש לנו לארג' רדיוס, כי מה שאנחנו יכולים לעשות... כן, אפשר לעשות על אובייקט רדיוס, פשוט והאובייקט יהיה הדלת. נכון. או לפחות חלק אחד מהלוח אחד של הדלת. אוקיי, אז... האמת שאולי... אתה ישן 4 שעות, תקום מוקדם ותבוא, יאללה. אתה לא ישן 4 שעות? אני ישן 4 שעות. יופי, בוא. אני כרגע, עד שרן משחרר... לא, לא, זה... עד שרן אומר לנו ש... אתם סיימתם את היום, וזה אומר ש... אוקיי, אז... אחר צריך לעשות גם את הגלגולים של רגנר לחקירה. שור, אז אפשר לעשות את זה? מה הכלים שבהם אתה מיומן? I will tell you. Cartographer tools, Mason's tools ו-Smith's tools. כן, Smith's tools זה סוג של מתאים, זה לא... זאת אומרת, אם לך Tinker's tools זה יותר טוב. אז... רגנר הוא קרטוגרפר? מה? הוא מיומן בהרבה מאוד דברים, אל תראה אותו ככה. מה הבעיה בקרטוגרפי? לא, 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 זה משעשע. היית צריך לקחת קליגרפיה, זה היה יותר משעשע. היי, אני מפסלת להנעתי. כל אחד והמוזרות שלו. תגלגל לי בבקשה סמית טולס בחיסרון. סמית טולס בחיסרון... אינטליג'נט? כן, אינטליג'נס. אוקיי. סתם שתדעו, אני ו... אני ואלון סיימנו לבנות צמד נפלא של דמויות לגיבוי. ובסוף לא צריך אותן? אני, זהו, אני באמת באמת שלא רוצה להשתמש בהם. טוב, נו. מה הולך שם? כן, זה שבע. שבע. כן, יש איזשהו חלק המנגנון הפנימי של איך המנוע שם עובד שאתה עדיין קצת נאבק בו. אוקיי. אז בסדר, העברנו יום? שנייה, יש איזשהם דברים שאני רוצה לעשות במעבר יום. איך אמרת משמירות עובדות? רגנר מ-2 עד 4 ואבריל מ-4 עד 6, כי זה מתי ש... הם עושים מנוחה ארוכה של 12 שעות. הם עושים אחד מתחיל לישון אז ואחד מתחיל לנוח אז. כן, כן. אוקיי. חצי ראשון או חצי שני, ערן? כן, בחצי הראשון. חצי ראשון? אז בחצי הראשון אני מגלגל את זה. Just testing something. כן. ערן, כשאתה מגלגל קוביות ככה, אתה צריך להגיד, וואו,
למען האמת, קיבלתי תוצאה שאני אוהב. מה אתה אומר? זה טוב. אז אני צריך רגע לסגור את זה ולחזור לפה. ואני צריך רגע שרגנר ואבריל, שאני מניח שחזרו להתנחל פה לחבור, תגלגלו לי דקסטריטי סייב. דקסטריטי סייב? כן. אמייזינג. יתרון הצריכה. תלוי נגד מה? אם את רואה את זה, אני מניח ש... כן, את רואה את זה, כן, את רואה את זה. יופי, אז 20 טבעי יש לך, יפה. כן, אוסיף לי עוד אחד. זה למה חשוב לגלגל ביתרון גם כשהקובייה הראשונה היא 19. לא, למען האמת זה קורה כשהיא ישנה. אז לא משנה, אז יש לה 21, לא 22, את 19 זה עדיין טוב. אני חושב שאפילו לא צריכה לקבל על זה גלגול. כשאתה ישן, אני לא בטוח אם אתה מגלגל. כן. אז פאק, איבדתי קליטה. אז במהלך הלילה, בזמן השמירה של רגנר, זה מרגיש כאילו באמת כל הקומה רועדת, אבל זה הרבה יותר גרוע מאשר לילה קודם, והתקרה מתחילה להתפרק, אתה רואה ככה נפלות חלקים מהתקרה, ואתה מצליח להתחמק ממשהו שנופל לתוך הבור, אבל הוא כן פוגע באבריל והיא חוטפת 5 בלאג'נינג דאמג'. אאוץ', 5. לא. ובנוסף על זה, אני צריך רגע ללכת לכאן ולשלוף אבנים. אבנים? יש פה אבנים. אמורים להיות פה אבנים. אבור צריך להתחיל לעבוד על גרסה של טלפאטיק לינק שהוא פרמננט. זה היה קצת גדול מדי, בוא נעשה זה ככה. אז אבנים נופלות כאן וחוסמות את הכניסה הזאת לגמרי. איזה כניסה? של הזומבים. אוקיי. ובוא נראה אם נצליח לצייר קיר בלי שהוא יהרוג אותי. מה אתה חושב שאתה ערן? בדאנג'ן אוף דה מאד מייג', איפה שזה המפות הכי גדולות והכי עמוסות שיש. קיר אתה יכול לצייר, להעלים אותו אתה לא יכול. ראה דוגמה, פוג קלאוד. בואו לא נדבר על הפוג קלאוד יותר אף פעם. למזלה של שיר, היא לא חולמת. דרך אגב, העיבוד של המקס HP הזה, זה מתווסף אחד על השני? כן. כן? כן, it's a grand curse. A grand curse. כן, אז אנחנו נעבור יום. אוקיי. אורייט, קורים דברים מעניינים ביום הזה. כן, שמתי תזכורת, זה מאוד נחמד שהוא מזכיר לי. אז כן, קרה משהו מעניין, ונראה אם תגלו מהו. אוקיי, טוב, נתחיל את היום עם דברים מעצבנים. נוריד את שיר ואת אברוס מצורה של אבן. אני אבזבז שני Greater Restoration Level 5. אוי, לא. I know. להתחיל את היום עם שני קסמים רמה 5 מבוזבזים. אבל אנחנו עדיין דרכים, אז אי אפשר להתלונן. שום שנייה על שיר ואברוס שלא חידשו שום דבר. כן. מסכנים. לא נחו בכלל. בסדר. מה אפשר לעשות? אז הנה אתם חזרתם. What did we miss? Sure. A whole day. But you didn't age. בואו נתחיל אז לטייל פה. שור. בואו ננוח חכה איזה שעה קודם. שור. שור מסטרן או שמישהו מפריע?
לא, אבל שיר, מה הפאסיב פרספשן? 12. לא, שום דבר. כי זה לא רלוונטי. אז מבחינתך, כן, שורט רסט לגיטימי. טוב, אז אני שמח שכולנו שרדנו, שיר אברוס. זה היה קרוב, קרוב מדי. זה היה פחות 7. למה זה ביטל לי את ה... זה היה פחות 8, נכון. לא משנה. הפאסיב פרספשן של רגנר לעומת זאת יותר טובה, ואתם מסוגל לשים לב שהחלקים שברי גולגולת לא בדיוק באותו מקום כמו שהם היו אתמול. עדיין יש שם פחות או יותר אולי חלק קטן מהטופ דום של הגולגולת עדיין איכשהו בחתיכה אחת, הכל השאר מפוזר, אבל אתה שם לב שמשהו זז. וזה לא קשור לרעידת אדמה שהייתה? אולי? אברוס! כן, אברוס לא נמצא כאן, אבל אנחנו צריכים אותו בשביל לדטקט מג'יק. אברוס, בוא לדיסני גרייט, מר פיצה. אלון, מר פיצה, בוא לדיסני גרייט. Can I take my warhammer and just crush it to bit? You can try. I will try. רגלר, אתה יודע לזהות קסם? No. אין לך לדטקט מג'יק, אוקיי. כן, ויש כל מיני אבנים, שברי קירות שנמצאים פה מסביב. אוקיי, או הנה, אברוס. אברוס, בוא תעשה לנו דיטקט מג'יק, דיסינגרייט, אולי דיספל, אולי אני אעשה דיספל מג'יק. תעשה לנו דיטקט מג'יק בבקשה על הגולגולת של הביהולדר, כי היא קצת זזה, יכול להיות שזה מרעידת אדמה, אבל אולי הוא משהו קורה כאן. אני יכול לעשות במקביל אנדנטיפיי, כי אני יודע שזה לחש של פורג' קלריקס. כן, אבל אולי קודם עדיף, אולי קודם עדיף את זה במקביל. הדבר הזה... אברוס פשוט ניגש אליו, פיל טקט מג'יק מסתכל עליו? כן. נקרומנסי. חלש. I will cast identify. אני חושב שבאמת, כשאברוס בא מסתכל על זה, אנחנו רואים דרך הראייה שלו מין כזה נקרומנסי מזדהה בתור משהו על גוון שחור, אז לפי דרך אתם רואים מין כזה כמו קוונטום פורם כזה מבעבע מהחלקים שלו. ומה זה נראה, אברוס? זה נראה כאילו עדיין נשאר לו נקרומנסי, אני חושב שהוא מושמד. Identify? זה דורש טאץ', אני יודע. If you touch a creature throughout the casting, you learn what spells, if any, are currently affecting it. It's not a spell. Magical effect? אם זה some other magical imbued object אולי, כי זה גופה? זה לא object. לא נחשב object? זה לא נחשב object. אוקיי, רגע, בוא נראה, you learn whether a spell... אתה יודע מה? Spells affecting items? גלגל רליג'ן. אוקיי, I will גלגל רליג'ן. בואו נראה... זומבי דף טיירנס. לא זומבי, ומפייר. מה שאתה קולט ממנו זה שהוא עדיין סוג של פעיל. זאת אומרת, השמדתם אותו? אבל יש יצורים על מתים שזה לא מספיק. אוקיי, אז לא השמדנו אותו סופית. אוקיי, אז מה אפשר לעשות כדי להשמיד אותו סופית? כי זה יצור שאנחנו חייבים. דיסינגרייט? כן, אני עושה דיסינגרייט. אם היצור הזה צריך גוף, דיסינגרייט זו התשובה. יופ. אז... דיסינגרייט זה לא התשובה. אוקיי. הפדים יש שני דברים לחסל, דיסינגרייט או סטייק פור דה ארט. ולא סטייק של פרה. ומקרים מסוימים זה מה שצריך, כן. רגע, למה אין לי דיסינגרייט? היה לך אתמול. קסם פה לא, אמור להיות לי, יש לי את הקסם. אוקיי, אז... Just
do it. רן, אני צריך לערוך את הקסם הזה. מה? מה קרה? אני צריך את הדיסינגרייט, משום מה אין לי את הדיסינגרייט ברשימה, אבל יש לי דיסינגרייט. שנייה. אוקיי, לא חשבתי שזה מה שיקרה. אבל דרך אגב בקונטרול רווח אין לנו גישה ללחשים כבר, אני לא יודע למה. יכול להיות שזה בגלל שהוא שה-SRD לא פתוח. אני קצת הגעתי מחדש לקומפנדיומס. בואו נראה, DDB spells. כל לא צריך גוף, דיסינגרייט אמור לטפ. It is visible. אני רואה בהגדרות. אני די בטוח שהוא לא יכול להצליח בהצלה. Who can search what? DDB spells everyone. כולל אייטמס, הכל, זה צריך להיות לכם פתוח. לא משנה בינתיים. יאללה, the sending rate. אם תוכל לזרוק את זה לדף דמות של אברוס, זה נשמח מאוד. דיסינטגרייט. הוא נחשב בתור אובייקט אחד כל הדבר הזה? גופה זה משהו מבלבל, כי יש אומרים שזה אובייקט, יש אומרים שזה יצור עם הקונדישן דף. זה מאוד תלוי. אתה אומר שיש לך פשוט דיסינטגרייט בספר. כן. אוקיי, אז הנה, אתה יכול להכין אותו עכשיו. אתה מסמן אותו כמו שהיית רצית לסמן, כי לא אמרו אותו זכן עם כל הלחשים, ויאללה. כן, אני רגע, די. תודה. וקספל. כן. What happened? אז אנחנו רואים את אברוס כאן מכוון, מה? זה שזה, איזשהו אבן קטנה לכיוון הזה, ופשוט קרן של אנרגיה ירוקה ושחורה. פוגעת בשברי גולגולת וממש מפזרת אותם לאבק, ועכשיו פחות או יותר כל האזור הזה הוא פשוט אבקה לבנה. מה קורה עם הקסם? אברוס, העילה שלו של נקרומנסה היא לא ברמה של טרו רזורקשן, נכון? אני מסתכל על העילה. אתה רואה את זה עכשיו מפוזר, זה עדיין, זה יותר חלש, זה יותר סטרד פין, אבל זה עדיין קיים. למי שיש פרזיטיישן קנטריפ? לא, סבבה. אני יכול לשרוף את זה. חכה רגע עם זה. אברוס, יש לך פרזיטיישן? לא. שיר? אוקיי. אבל איתי צ'קרן או שלא פועל? אני עושה דיספל מג'יק, מג'יקל אפקט, נניח. אוקיי. אביליטי צ'ק או לא פועל? גרגלת אביליטי צ'ק. גיידנס. שירתי, בסדר, גיידנס יהיה, תשתמש בסורסורי פוינט. תוסיף את הגיידנס. אני אשמח גם... אם אתה אומר... תמיכה מהמלכה שלנו. היא נכשלה? היא יכולה להשתמש בסורסורי פוינט? כן, אתה יכול להשתמש בסורסורי פוינט. יופי, היא נכשלה, אז היא יכולה. וואו. זה בסדר, זו ההטלה הראשונה, סך הכל. אוקיי. מבחינתה, תבזבז את כל הלחשים, בוא נראה את זה לך. רגע, מה עם המילה תמיכה מהמלכה? מה זה? אני תומכת בך. יש לה, Bardic Inspiration. את ה-Crown of Himmler. כן, ערן? אפשר לגלגל את זה? אם תשתמש בזה, כן. כן? אוקיי, אז הזריקה הראשונה זה 7 ועוד 12, זה 19. ושיר לא השתמשה בסורסרי פוינט. אלא אם כן זה גם נכשל. ואז היא כן השתמשה. רגע, מה? שוב? 19. זה נכשל. האפקט הזה מאוד גיידן. כן, הטלה שנייה. שור, אני מספים בגיידן. עוד מטען של זה? כן. שור, שאל גם את אבריל, אם היא משתמשת באינספיריישן. היא שיר לא תבז... זה מחזיק לי יותר מתור אחד הזה שלך, אלה? השתמשת בזה? לא, הוא שואל לפני שהוא משתמש, בשני. שנייה, תני לי לנסות. אם זה Bardic Inspiration, אז אמור לך תקטרן תור אחד. For the end of...
כן, זה לתור. זה לתור. ה-11 ועוד 6 לא יפעל גם ככה. אז את רוצה להשתמש בעוד אחד לבא? לניסיון הבא? כן. גיידנס. את הגיידנס לא נעשה בו שימוש. רגע, אני קודם כל צריך להתקן את זה. גיידנס זה חינם, ו-12 לא הספיק. או, אוקיי, זה כבר גלגול. ו-1 היא 6. 31. סתם הורדתי אקסטרה סורסורי פוינט, אני לא משנה. לא, כן הורדתי את זה נכון, סבבה. איך זה נראה ששיר נכשלת ונכשלת ומצליחה? שיר נכשלת ונכשלת, והיא פשוט מתחילה פשוט לצרוח על הצל שלה. ואז לא יקום. ורואים את הצל שלה מתפשט פשוט מסביב להפקה. אז כן, אנחנו רואים שיר ככה עושה את התנועות וכזה מזיזה את הרונות באוויר וכך, ואז כזה מסתכלת על אברוס וכזה נופ, סטיל דר, ושוב כזה נה! נופ, סטיל דר, ואז בסוף כזה סוג של רואים את הצללים מתארחים קצת ומשהו כנראה גדל מאחוריה ומרימה את כל הכוח שיש לה כזה נה! ואז כזה, זה כמו, אבל עושה איזה כמו רוח שמחבה מדורה כזה. והאילה נעלמת. אוקיי. אם לא היה לזה סיכוי הצלחה, אז השיר עדיין הייתה מנסה. כן. טוב, אני חושב שהדיסינגרי תטפל בזה, כי אין לו גוף לחזור, אבל... כל הכבוד, נפטרנו מאוד על מת אינטליגנטי. ומרושע במיוחד. אני עדיין לא יודעת איך להיפטר מהעוני שיש לי בתוך הראש, אבל ש... אם תתני לו מספיק מטבעות זהב, לא יהיה עוני. זה לא כזה, זה השד המוזר הזה שחיסלתי. יש דברים שמטבעות כן פותרים, יש דברים שלא. או, אני יודע את זה. הוא כבר מת פשוט. מטבעות זהב פתרו לנו את הקרב. אני חושב ש... אם יש דבר אחד שלי ולמאט מרסר יש משותף, זה שלשנינו יש סוג של שחר בקבוצה. טוב, קדימה. בואו נזיז את כל האבנים שחוסמות אותנו. אבריל, אני פה כדי לתת לך תמיכה נפשית. זהו, אהבתי את הבואו. ערן, תאר לנו את האבנים האלה, אם אפשר פשוט להזיז אותם ולעבור? יש לך, אמרנו, מייסון טוז, נכון? יש לי... גלגל עם אינטליגנציה. מייסון טוז. למי יש? לגלגל סמיטולס כאילו, או פלט אינטליג'נט? מייסון טוז עם אינטליג'נט. מייסון זה לאברי, לא? לא, לאברי לא זה. לי יש. עשינו לונג רסט? אני ואתה לא, עשינו שורט רסט. זהו, עשינו שורט רסט. זה אותו דבר, זה פלוס 4. זה מופיע על סמיטולס, אבל זה... אתה רואה שהאבנים האלו הם חתיכת בולדרים רציניים, זה ייקח לכם יום, יומיים, אולי אפילו שלושה, ארבעה עבודה כדי לפרק אותם ולפנות אותם מפה. כמה בולדרים יש? רגע, אם אלה בולדרים גדולים אז הם בודדים יחסית, זה לא שיש כאן מאות בולדרים, כמה בולדרים יש? אתה רואה שלושה, ארבעה אני חושב משם? שלושה, ארבעה. שחר. אוקיי. האם זה נשמע כאילו כל המערה התמוטטה מאחורה שם, או שזה רק המעבר? אתה לא יכול לדעת. שחר, יש לך animated object, נכון? כן, בגלל זה אני שואל. אני מנסה לחשוב על זה. אבל animated object לדברים גדולים, זה פשוט יכול לקחת יותר, בגלל זה אני מוודא. בוא נסתכל. איזה סייז קלאס הדברים האלה, ערן? סדר גודל של huge. huge. יוג' בואי נסתכל רגע. יוג' counts as 8, כלומר אני יכול רק אחד שהוא יוג'. מצד שני, אם אני מזיז רק אחד, זה אמור להיות מספיק בשביל לתת לנו לעבור, לא? או כדי להשתמש בו בתור רקינג בול כדי לדחוף את האחרים. שור. מה נעשה? השאלה, האם זה יכול לעבוד, ערן? אני אתן להגיד שהיא מספיק נחישות, אז כן, אבל זה לא יהיה קל. שור, אוקיי, כמה אנחנו רוצים לעשות? אני יכול לעשות... בוא נגיד את זה ככה. כמה רחוק... אם אנחנו רוצים להשתגר פשוט מעבר לאבנים, כמה רחוק אתם חושבים שאני צריכה להשתגר? עד שזה
שנייה רגע, large reduce, על כמה הוא יכול לעשות את זה? על חפץ אחד? אוקיי, אז אתה יכול לעשות reduce לבולדר אחד, ואני יכול לעשות animate לבולדר אחד. זה יזיז לנו שני בולדרים שהם huge. הבולדר שהוא reduce, אבריל יכולה כנראה להזיז. רגע, ה-reduce יהפוך אותו ל... large. הבנתי, אז large אני... ויש לנו crowbar, ועם מינוף מאוד קל להזיז דברים גדולים. אוקיי, אז השאלה היא, כי בזבזתי כבר היום שאני אלך עם רמה 5, האם אתם רוצים שזה יהיה הרמה 6 שאני אבזבז? קודם כל נעשה את הרידיוס, נביא נראה אם אברי מצליחה להזיז את זה רידיוס, ואז... שור! אני יכול לעשות רק מחר. רק מחר. התוכנית היא רק אם נשתגר. אז כמה רחוק, אז... אוקיי, גם מדהים, תדפקו על הקירות ותגידו לי כמה זה עמוק. רגע, חכו, יש לי עוד רעיון, תנו לי רגע. אני רוצה לבדוק האם הקלאסי לפיצ'ר שלי יכול להשתמש באבנים האלה בתור סורס, ואז אם יש חפץ יש בו אבנים ענקיות ומתכת קצת, אני יכול להפוך את כל האבנים האלה פסל, אתה יכול לעשות פשוט פאבריקייט וליצור פסל של המלכה אבריל ושל היועץ של הרגנר מאבנים, זה מדהים אותי, יש לך חומרי גלם. זה מדהים אותי כמה אתם יכולים לדפוק את הראש בקיר כדי להתעלם מרמז של אל תעברו פה. And we are adventurers. ערן, זה משעשע, כי אני רואה אותך מוסיפות שכבות של הפנים שלנו. אני עדיין אשמח לפסל שלנו. רגע, אוקיי. Non-magical item that must include some metal, ושהעלות שלו לא תעלה יותר מ-100 GP. אני יכול לעשות פסל ענקי עם קצת מתכת. שעשוי רק מהאבנים. לא, עזוב, תעשי כבר פאבריקט. אז בוא נחקור. בואו נמשיך לפה. יאללה, להיכנס לבור, אני אשגר אותנו מעבר לדלת. שנייה, אוקיי, אתם נותנים לי שעה? לא, בוא נמשיך. טוב. אני תיארת לכם את הדלת, אתם רוצים אני אעשה זה שוב. אתה תיארת עם זה המסתובב, אי אפשר, זה לא מצליחים לסובב אותו? אתה מנסה לסובב אותו? שיר מנסה. אז כן, זה כזה. קלינק, קלינק. היא לא מסייבת עד הסוף, היא עושה קלינק קלינק, מספיק לה, יופי, בואו אפשר לפתוח דלת, תביאו את הבור גם, אנחנו מביאים את הבור גם ערן. אני רק אומר שאתם פתאום לא רוצים לעבור כאילו שמשמעתם איזשהו קול מסתורי, וזה מאוד מוזר. אין לי פשוט לחכות מלא זמן, ואברוס יכול לעשות את הפתרון הזו לא רק מחר, ומילים ומילים, ואברוס ושיר מסבירים בו זמנית, וזה עושה מלא רעש. מטה גיימר. לא, שחר, לפעמים כשהשעם אומר משהו שווה להתייחס אליו. את הגיימינג. טוב. לא. רגע, את הדלת הזאת אפשר גם לפתוח? הוא רוצה לעבור. כן, יש גם כזה, אתה רוצה לסובב? שור. בשביל אברוס אני אגיד גלגל כוח. ולשיר לא אמרת לגלגל כוח? לא, למה אני אגיד גם שיר זריחה. יופי. אוקיי. אוף. אז כן, זה כזה... זה מרגישת לך קלינג התנגדות וזה... וזה מסתובב, וזה... תעזרי לי, אני חושב שזה קורת רצועה. כשהרגנר מגיע, הוא רואה את קראת אברוס, It's stuck, it's never gonna open. ממש, אברוס יותר מדי קל, הוא נקלע על זה וזה לא סוס. אתה צריך עזרה חבר. לא, אני אצליח. הכל בסדר, בוא, תן לי. בוא תחזיק, תשים יד בצד. זהו, אני אתאר לעצמי שרגנר מגיע לזה כמו מהנדס, זה כזה, זה תקוע, אה? פטיש, טינג, וזה כזה, זה נפתח קצת, ואז זה נפתח בקלות. אני שימנתי את זה בשבילך. כמובן, כמובן. אתם רואים את שיר אומרת ליד אבריל, כפופה ידיים על הברכיים, מתנשפת אחרי המאמץ הרציני שהיא עשתה. אני לא פותח את דלתות אף פעם, רק את. כן. טוב, שנמשיך? כן, נמשיך, יאללה. קדימה. ראה, לאן אתם הולכים? למעלה? אוקיי. כן. צפונה? אתה. קדימה, כולם ביחד מתקדמים, כדי שערן לא יעצור שרק אחד רואה מה קורה. רגע, איפה אבריל? אבריל. שנייה, אני רוצה שנייה לקפוץ לראות מה יש פה. אגב. זה אותו חדר שראינו מקודם, רק אני רוצה לומר. זה אותו חדר שראינו מקודם. עוד מלכודת? כן. כן? אני רוצה שתגלגל דקסטריטי סייב. יש!
יש מלכודת כזו. רגע. רגע, משהו פה. סייב דקס סטרו שש שלמים. שיר הולכת במורד המסדרון שפשוט בור נפער מתחתיה והיא נופלת. אני צריך רגע לשלוף משהו כי משום מה זה לא... אני כן כתוב כאן. שיר מחכה עד לרגע האחרון להטיל פדרפול. היא למדה מהבור הקודם. אוקיי, אז כן, אז בסוף שכזה כשאת רואה את ה-high altitude jump, low altitude pull ונוחתת על הרצפה, אבל כשאת נוחתת על הרצפה, it's squishy וזה קר. זה פתאום ככה את מרגישה את כל ה... כל החום נשאב לך מהגוף. תן לי רגע לגלגל את זה, נו תן לי לגלגל את זה. אני רוצה לדעת אם זה, אני מחכה לשמוע, לחכות לסוף כדי לדעת אם שאומרת עוד קובייה או לא. לא, אז את יכולה להרגיש שאת עומדת על הרצפה, אבל יש איזה כמה סנטימטרים של סקווישינס וזה שואב את החום מהעצמות שלך. גלגל קונסטיטושן סייב. אוקיי, בסדר. רגע, הלחצת אותי. זה הצלחה, אז חצי מזה. 14. תביאו לי את החבל מהר, את החבל שמושך, את החבל הקסום. וכשזה קורה, אז לשיר יש דארק ויז'ן מצוין, אז היא רואה שהדבר הזה שמכסה את הרצפה, שהוא בצבע קצת יותר עכור מהקירות, ברגע שהיא נוחתת ומרגישה את הקור מתחיל להתפשט בה, הדבר הזה מתחיל להתפשט ולטפס על הקירות. משהו מטפס לכיוונכם. אוקיי, אנחנו באים ודורקים לה את החבל. אגב, הקריין לא אומר כלום אז שניצחנו את הביולדר הזה. כן, סליחה, אני לא זוכר את זה תמיד. טיפה בלחץ, שחר. כן, אז תחשוב לעצמך ככה בפלשבק שאומר ככה AND IT'S DOWN, ואז ככה כתם עוצרים ככה לנוח ועכשיו הם מחכים. וכל איזה שעה הם עדיין מחכים? כן, משהו כזה. ואז בסוף כשאתם ניגשים לגופה זה כזה, הם עכשיו בודקים את הגופה, מעניין מה הם מצאו, והם מנסים לפזר אותה וכזה, אוקיי, היא אבקה עכשיו, אני לא בטוח מה זה עוזר, ואז אני חושב שאפילו כששיר מטילה דיספל מג'יק ב-24 זה כזה, הם עכשיו מנסים להטיל איזשהו קסם. כל הקריין הפסיק? כן. זמנית. זמנית או שהביהולדר היה הקריין? אני רוצה שבשביל זה בוא נרגל לנשתף. כן. שיר אומר, שיר צועקת, משהו קם לכיוונכם. רגע. בוטל סטיישנס! בוא נזד את זה לפה, עכשיו שאלה תוכל לגלגל גם. תגלגלי מלמעלה. יש לך על הטוקן שלך. רגע, מי מחזיק את החבל? ובגדול, בגלל שאני הזזתי עצמי ושכחתי שאלה לא במחשב של אז, שכחתי לקדם גם אותה לכיווננו, אירן. אוקיי, מי מחזיק את החבל? Who knows? הרופ אוף קליימינג? כנראה הבור. זהו, אז אתם רואים את שיר ככה הולכת והולכת וכזה פופ נופלת למטה וכזה זה קר! תוציאו אותי מפה! ואז אברוס. משהו בא לכיוונכם. אוקיי. It's slimy and it's climbing. אוקיי, אברוס פותח את הבור, זורק את התיק על הרצפה, נכנס ומוציא חבל. אוקיי, אז זה... תודה להפעיל את הרופ אוף קליימינג, אז... כן, זה פחות יותר התור שלך של... פשוט לפרוס ולסוג של לצלול פנימה ולשלוף את החבל כזה. ואז אני מתאר לעצמי שבחרה הבור ככה נפתח ופשוט נפרס יפה כזה על הרצפה, ואז כזה נפתח פנימה, רואים את הקירות אבן מופיעים מהשחור, ואז עבר כזה פלופ ושנייה אחרי זה חבל. ואני מושיט את זה לרגנר.
למה לרגנר? זה החבל שמושך דברים אליו, כן? כן, כי צריך אקשן כדי להשתמש בו. אז בגלל שאנחנו בצורך של שיר, קון סייב. קון סייב. 19. זה גם מצליח, אז חצי מזה. עוד 14. מאוד עקבי. שיר כן, היא תתחיל להפציץ את הדברים שמטפסים לכיוון החברים שלה. אני לא יודע אם זה אפשרי או לא. הדבר הזה... אני לא יודע אם לעשות טארגט למשהו, לחכות, לזרוק ישר. אני פשוט אגיד לך, שאם תילה ככה את האלדריש בלאסט קדימה, זה מין כזה צ'ום צ'ום, זה כמו טיפות בתוך מים, כזה רואים ככה ספלאש כזה של היחסה על הקירות, משאיר מקום, ואז לאט לאט זה גדל מחדש. זה לא יצור, אבל זה משהו מתקדם לכיוונכם. רגנר. אוקיי. תדליקו אש, זה קר. אני אשתמש בחבל בשביל להעלות את שיר, I guess. חבל מספיק ארוך, רוב אוף קליימינג, לא? כן, זה עומק 50 פיט. אז אתה צריך להתקרב לבור. כן, אז בשביל הלחץ אני מתאר לעצמי ככה את טריגנר תופס את החבל ואז מתקדם, קופץ קדימה, מחליק על החזה שלו וכאן משליך את החבל פנימה כדי שיהיה לו כמה שיותר מרחק. כן. גלגל אתלטיקס. זה רופ אוף קליימינג, הוא עושה את זה בשבילנו. מה הרופ אוף קליימינג עושה בדיוק? דבר שלנו 60 פיט, הוא קצת ארוך. אמרתי צריך להתקרב, לא צריך לצלול. אני לא שולט בזה, רן עשה גיים פוז, אני לא יכול לזוז אפילו. סליחה, לא התכוונתי לעשות גיים... כן, זה גיים פוז כי זה... אנחנו ב... זה אמור לקרב. כן, זה אמור לעבוד בכל מקרה. בונוס אקשן, command the other end to move. זה בונוס אקשן בכלל. כן. אז הוא יכול, הוא יכול ככה בתורו להתקרב ולהשליך את זה פנימה, ואז כששיר מחזיקה את זה, לפקוד עליו, להתקפל חזרה קצת. שור, עכשיו הדבר הזה שיש למטה, זה נראה כמו יצור, או שזה נראה כמו... לא יודע, חומצה. שנייה, רציתי לתקן משהו ב-OBS. כן, זה... וזה לא יצור. אני אגיד שזה מספיק, End Combat, בשביל ששיר תצא מאזור סכנה, ופשוט ככה, חבל מתקפל ועוזר לכם למשוך את הקלפי מעלה, ומסתכלים למטה. זה היה קר כמו הערים הצפוניים, אתה מכיר הערים הצפוניים? זה נראה לכם כזה כמו סליים מבעבע, ומי שיש לו, כן, נראה לכולכם פה שבריאה של מעל 60 פיט, אז אתם יכולים ככה למטה, משהו סליימי מכסה את הרצפה, וככה מבעבע במעלה הקירות, אבל נראה שהוא הפסיק להתקדם בינתיים. אפשרי להחזיר את הטראפ דור למקומה ולתקוע אותה? To jam it? זה היה טראפ דור ולא אשליה. כן, זה היה טראפ דור. ובשביל לנטרל את זה, אני אבקש בדיקה עם Thieves Tools, או אם לא, רק דקסטריטי. למי שקוראים Thieves Tools? Thieves Tools? אני לא זוכר, לא, לשיר אין. לא, לבין באמת זה יהיה Intelligence, כי זה להבין את המנגנון. Smith Tools עם Intelligent? Thieves Tools עם Intelligence. כלי גנבים. אוקיי. ואם יש לך סמית טולס? לא. זה לא... ואם יש לך סמית טולס במקום זה? אם יש לך קרפנטר טולס, אתה יכול לבנות גשר מעץ. אני פשוט מצייר לפני הבור. טוב, אנחנו נעשה את המשהו הרגיל. פשוט הזה עם המטטה. סורי, אלון, מה המטטה? בוא נעבור עם המטטים לצד השני. אני רושם פה בור. באמת, למקרה ויש עוד מלכודת שמשגרת אותנו למקום רנדומלי, אולי נהיה עם זיהוי קסם? עכשיו שאתה חושב על זה, לשניהם יש פמיליאר. אכן. כן, זה נכון. You literally have canaries in your coal mine. זה בסדר. טוב, בסדר, אני אביא את הקנריז שלי.
לא. אתה אומר לו לעוף מעל זה? לא, אני... הנה הוא, אוקיי. אוקיי. לא, אני כאילו, קודם כל כן, שיעוף מעל זה, אבל... שנייה, הוא ממש קטן. כן. That's what she said. זה ממש קטן. גם זה יכול להגיד. וגם הצבעים שלו לא מי יודע מה. נכון. יש לו הסוואה טבעית. בואו נצבע אותו בכזה? לא, תגיד צבע. איזה צבע יש לכלו? לא, זה לא עוזר, זה יכול רק להקהות אותו. אי אפשר לשים לו צבע אקזוטי כזה? לא, אין לו שם. Use imagination. כן, אוקיי. בגלל זה אני שם שירו את השם שלו כל הזמן. כן, זה עוזר. טוב, בסדר. אז ארשום פה לפני הבור. יש בור. דרך לעשות את זה רגע? זהירות, כן. בור. אתה יכול להוסיף טקסט, ככה לדוגמה. למה אין פה שלט? צריך שיהיה פה שלט, בור. טקסט. אתם רואים מסוגלים להוסיף ג'ורדן נוטס. בור, לדוגמה. אוקיי, אחלה, אני בעד. בור. אני שמתי בור. אוקיי. זה בור. ומעבר מטטים לצד השני? כן. רגע, מה עם הדלת הזאת? אנחנו לא רוצים אותה? אני רק רוצה לוודא שזה באמת המקום שאנחנו מכירים או לא. זה רק לראות אם זה מקום אנחנו מכירים או לא. אפשר להתעמד אבל גם ימינה, זה גם שיטה במבוכים. כן, זה המקום שאנחנו מכירים, זה הפסל ששיגר את רגדר לבא. ושיר רוצה רק לשלוח את מלודי להסתכל פה למטה. נה, העברתי בטעות את שיר במקום את מלודי. אוקיי. מה זה? זה נראה כמו שער. זה מעניין. מה מעניין? מה שיש פה למטה. Affixed to the back wall of the western alcove is a stone framed painting of a scarred male dwarf wearing black plate armor. He is bound by heavy iron chains and shackles anchored to the floor of a dreary dungeon cell. The painting is roughly 3.5 feet wide by 7 feet tall. יש שם ציור של גמד, שריון שחור, שנראה כאילו קלו. או, אני אשמח לראות את זה. אוקיי, אז בוא נעוף לשם ונסתכל. עפים אחד אחרי השני עם המטטים. כן, אני אטיל דטקט מג'יק. אני מניח שמלודי לא מזהה שום דבר עם בליינד סייט שמעניין במקום, נכון? לא, פשוט ציור, מסדרון. אוקיי, אני אטיל דטקט מג'יק. אתה לא רואה כלום, the painting is not magical. אוקיי, האם אני יכול להעריך את הציור, מה זה הציור הזה? גלגל קריזמה סייב. לא! אתה יכול להעריך שאתה צריך לגלגל קריזמה סייב. וואי! טוב, אתה קליריק, זה הערכה שלך, שחר, אני לא יודע. תאשים את רגנר. נטרל 1. יפה, קריזמה סייב. כן, אתם רואים את רגנר מתקרב וכזה בא ככה להסתכל, להעריך את הציור, ואז אתם מרגיש מין משיכה כזאת לכיוון הציור, ואתם רואים אותו כזה ממש ספגטי פיין לתוך הציור עצמו, וכזה בהבזק הוא נעלם, ובאותו הבזק שרגנר נעלם מפה, פוף, הגמד שהיה בפנים פשוט נשפך החוצה. וכן, ואז אתם רואים שהציור מתחלף, ועכשיו בציור רואים את רגנר על הברכיים בטאקל קשור בשלשלאות כבדות לכל כיוון. You are considered paralyzed. למה אתה שהציור לא קסום? נכון. זה לא קסום. וכן, אז יש שם גמד, הוא לבוש בשריון פלייט שחור, יש לו זקן לבן כזה, אפרפר די מרשים, ו... הוא ככה מסתכל עליכם. הגיע הפאקינג זמן. רגנר, אתה נראה קצת אחר. מה? מי זה רגנר? אז ככה מסתכל חזרה לציור. זה החבר שלכם. Well, sucks to be him. לא, מה קורה? אוקיי. וכן, פחות או כשהוא רואה את זה שם, הוא לא ככה מתרחק מהציור. לא, עצור כשהוא מתחיל. חכה, אני לא נותן לו לעבור עדיין את החלק הזה. כן, אני גם לא רוצה לתת, גם שיר לא רוצה לתת לו לעבור, אבל תחכה. בוא נדבר שנייה, ידיד, חבר. כן, היי. היי, מי אתה? קוראים לי סוואד. סוואד. סוואד אנדרברו. אוקיי.
נשמע אחלה שם. היה לכם מפשלת אלכוהול מעל הבית? לא, המשפחה שלי עסקה בכל מיני משקעות מפטריות ודברים כאלו. מה השנה שאתה חושב שאתה נמצא בה? האמת שאין לי מושג, אני תקוע שם כבר המון זמן. אתה מודע לזה שאתה תקוע? כן. הבנתי. וכן, רגנר יכול, למרות שהוא לא יכול לזוז בכל זאת, תקוע ככה, הוא יכול, הוא לא שומע, אבל הוא יכול לראות כל מה שקורה בחוץ לציור. מתי נתקעת שם? זאת שאלה מצוינת, מה השנה? באיזה שנה נתקעת? אנחנו נגיד לך כמה זמן עבר. איזה שנה זה היה? 1412 אני חושב, משהו כזה. 12 אברוס, כמה זה? מה השנה עכשיו? 1492. 92, כן. אז הוא אמר 1412? כן. אז 80 שנה? 80. זה לא חיים של דורף. הזדקנת שהיית שם? אולי? זה קשה לדעת בגילי. איזה גיל אתה? כמה זמן עבר? 178 כשנכנסתי? אוקיי, אז אתה עדיין בסדר לגמד. אפריל, הוא נראה כמו גמד בין 170 או בין גמד 250? כן, אני לא יודע להבדיל ביניהם. כן, כמו מה הוא נראה? כן, גם... תגלגלי פרספשן. זה גם תלוי מאיפה הגיעה המשפחה שלו. גם נכון. יש אזורים מסוימים שאתה לא בטוח אם בן אדם הוא בן 40 ואתה מגלה פתאום שהוא בן 70. זה תמיד קשה. זה נראה לי שהמסך פה... רספשן, את צריכה ללחוץ על דמבריל. אני יודעת, אני לא מצליחה ללחוץ על דמבריל. לא מצליחה? זה לא לוחצתי על שום דבר, על שום דמות. אתם בכלי נכון? הנה. אתם בכלי הנכון? רואה את הדף דמות של אברין נפתח? לא. לא, אז תסגרי את ההשתלטות ותפתחי אותה מחדש. אז תיזהר, הווליום יעלה. אין מחליט את הווליום די... לא, אין מחליט את הווליום מספיק. אוקיי. לא שההשתלטות משנה לך את הווליום. כי למרות שאמרתי למחשב לא להביא לשום תוכנה להשתלט על הווליום, זה לא פועל. אופס. יופי, נתתי על כשפה. חברת, אני מבטל את זה שהיא לא תקבל דאבל פידבק והיא לוחצת איקס. אתה מבטל את זה? כי אני מבטל את זה גם. אני חושב ששניכם התגברתם עכשיו באוזן שלי. אוקיי, אמרנו, איזה סייב זה? לא סייב פרספשן. כן. לא, את לא בטוחה, זאת אומרת, הוא כנראה איפשהו באזור ה-200 פלוס מינוס. אוקיי. הוא כנראה בערך בגיל שהוא אומר. אני מניח שמישהו, שאברוס נזכר לתחזק את הטלפתיק בונד. כן, הטלפתיק בונד. אז תגיד, איך זה פועל, איך משחררים משם מישהו? אתם חושבים שכבר ראיתם איך זה עובד, לא? זו הדרך היחידה, לא? אתה לא מכיר משהו אחר? אף אחד לא ניסה להציל אותך? לא. מה שהם הצליחו, מה שהם נכשלו? אני תקוע שם כבר שנים, אף אחד לא היה פה כבר שנים. היית פה לבד? כן. למה ירדת פה לבד? הוא ככה מסתכל עליכם, אני מניח שמאותו סיבה כמוכם? הרפתקה? אנחנו באנו לקחת מחדש את האדמה של שבט מלר, כי המלכה שלהם פה איתנו. לא באתם לחסל את הלסטר? לא. על הדרך אולי. אני לא מכיר, לא יודע. שנייה, אין לה קצת יותר מדי ווליום אצלי. אוקיי. אני פה בשביל לחסל את הלסטר, זה פחות מה שהתחלתי לעשות. אני מניח שהוא עדיין חי, סוג של, אם אפשר לקרוא לזה חי.
כן, ראינו אותו. חיסלנו בינתיים את הביולדר גולגולת. זה טוב, כן, הוא מסבן. הוא נשאר חי, הייתי צריכה לשלוח את הצללים שלי לאכול אותו. אני לא יודע מה זה אומר. אתה מכיר, אתה יודע איך מוות פועל? כן. אז שיר מתחילה להביא לו הסבר, הסבר מלא של תיאולוגיה של המוות ומישור הצללים ואיך. תני לי לעצור אותך שם, זה באמת לא מעניין אותי. אוקיי, חבר, בוא נדבר תכלס. אוקיי, אני מבין, אני מבין שיש פה בעיה, אני מבין שיש לכם חבר שם אתם רוצים להוציא אותו משם, אבל אני לא מוכן לחזור לשם. אוקיי, אז בוא תעזור לנו להבין את הפתרון האחר. לא יודע, מה, איזה רעיון יש לכם? אם זה קסום, אפשר לנסות לבטל קסם? או? זה לא קסום, הסתכלתי אם זה קסום, וזה לא קסום, אבל אולי זה... אולי גופה תפעל? אברוס תגלגל ארקנה. יש את הלחש מוכר מאוד רמה אחת, זה נקרא ניילוס מג'יק אורה. זה נכון. כן, יש לחשים שנועדו להסתיר. שדרך אגב, המג'יק אורה לא מונעת מ-identify לפעול, היא מונעת רק מלחשי divination שמוסיפים לחחוש, כמו detect magic, או detect evil and good. וואו, איזה גלגול. כן, אז אתה יודע שיש לחש מדרגה שנייה שנקרא Nistool's Magic Aura, שחלק ממה שהוא יכול לעשות זה להסתיר הילות סומות. הבנתי. אז גמד, אז אולי תצטרף אלינו, ואנחנו שנייה ננסה למצוא דרך לשחרר את הבחור, כי אנחנו גם ככה יורדים למטה במבוך. אוקיי. אוקיי. זה הכל. אז אני אטיל דיספל מג'יק על היכולת הזאת. אתה רוצה אתה להטיל? אני רק על הזה בינתיים, אחר כך הזה השני. אפשר? יש שתי אפקטים קסומים, קודם האפקט הקסום של המג'יק, שמסתיר את הדיטקט, ואז נראה מה הרמה הבאה, בסדר? לא, זה אין לי ספל מבטל. מבטל את כל הלחשים שמושפעים, מופעים עליהם. לא, זה לא אין לי ספל, זה את הספל אפקט. כן, אין לי ספל, על פיר לבר או לואר on the target ends. אם זה רמה R, אם יש לחש מר... For each spell of fourth level or higher on the target, make an ability check. כלומר, אז אם יש שני לחשים רמה 4, צריך לגלגל שני ability checks. אבל כל לחש רמה 4 ומטה עדיין מבטל. אתה לא בוחר לחש אחד לבטל בדיספל מג'יק, אתה יכול לבחור מג'יק על אפקט יחיד כדי לבטל רק אותו, או לבטל את כל מה שיש. הבנתי, אוקיי. אז זה שיר להטיל, מקסימום, אתה תטיל, ואם לא יעבוד, שיר תעשה מנוחות קצרות ותטיל שוב ושוב ושוב עד שנשחרר את רקע. רגע, בוא נראה אם יש לנו משהו שאני יכול לעשות כדי לעזור לה. אפשר... גמד, איך קוראים? איך קוראים לך? תזכיר לי? תכתוב את השם שלך מתחת לטוקן בבקשה. פואד, השם שלי הוא פואד. פואד, אתה יודע להטיל לתת ברכות כמו שהכהן שלנו שתקוע בתמונה מביא כדי לעזור לאנשים לעשות דברים? לא, מה שהכלי שאני משתמש בכי הרבה, בפשוט ככה... מחזיק את הפטיש הגדול שלו ככה על הכתף. זה הכלי שלי וזה אני משתמש. מגניב. מה שאתה רואה, אני מאוד אוהבת מגנים, כי על שיר יש 4 מגנים. ובזאת השיר אומרת את זה, היא פשוט שוב אומרת, פשוט בסלסטיאל דיבאור ושוב מצביעה על האפקט הקסום, כי ככה היא עושה דיספל מג'יק, מביאה לצללים שלה לאכול דברים. אוקיי. אביליטי צ'ק? כן, כמובן. נופ. אני מניח שזה כישלון. כלום לא קורה. מניח שזה כישלון, והניסיון ה... וניסיון נוסף. הוא באמת הוא לוקח צד לאחורה וככה נשען על הקיר, מסתכל עליו ורוס, מה היא עושה בדיוק? אמרתי לך לאכול את זה. היא אומרת כזה לצל שלה ומטילה את זה שוב. ואז ככה הוא מסתכל עליו ורוס, כמה פעמים ניסיתם לבטל אפקטים קסומים בתוך המבוך? מספיק. זה בדרך כלל לוקח בין ניסיון 1 ל-16. כן, נשמע נכון. 18 לא פועל? לא. גדמת, אנחנו חייבים את הזה של רגנר. טוב. הגיידן, כן. כן, אין גיידן, יש בעיה שאין לנו כל כך גישה לגיידנס והשתמשנו בכל הצ'ארג'ים של הכתר.
רגע, אבל זה יום חדש, לא? כן, חייב שנשאר אחד. לא יום חדש. לא, זה היה שלושה צ'ארג'ים, כי אי אפשר לשמור את זה לתור אחר כך, לא? לא, אבל היא השתמשה בברדיק אתמול. לא, זה היה היום. נכון. זה היה שלושה, שזרקנו רק שניים מהם. צריך להתקן את זה לאפס. אני זוכר שהשתמשת רק בשניים. אז יש עוד אחד. לא, כי בהטלה השנייה יצא מספר כל כך יותר נמוך מההטלה הראשונה, ולא היה סיכוי להצליח. אוקיי. נכון. לא גלגלנו את זה. זה הכל. יום, לגלגל טוב, אלם. לא, עכשיו צריך לעשות מנוחות קצרות, או שהאברוס התחיל להטיל. בוא ננסה. ניסינו אולי פשוט להרוס את זה? זה נראה לך יפעל? לא יודע. על בסיס מה אתה חושב להרוס את זה? על בסיס זה שכשמשהו מפריע לי, בדרך כלל הורס אותו ואז הוא פחות מפריע לי? לא, אבל תקשיב, זה תלוי. אם זה יצור חי, זה פועל. אם זה משהו שחוסם אותך, שזה כמו קיר, אז אני פשוט משתגרת לעברו, ואם זה קסם, אני פשוט מבטלת אותו, אתה מבין? אוקיי. מה אתה עושה בחיים? מה... אני... אתה מתמחה במשהו, אתה מתמחה באיזה משהו? להשמיד רוע. להשמיד רוע. כן, אתה מסתכל על אבריל. ואת בטח מכירה את גורם גולפין. כן, זה לכל גמד, זה מיד, זה הפנתאון הקלאסי, זה האל הגמדי של המשמר והנקמה פחות או יותר. אז אני עובד... יכול לשמוע, נכון? לא, הוא לא יכול לשמוע. אני פחות או יותר משרת את המטרות שלו, אין לי... זאת אומרת... אין לי קשר ישיר אליו, אני לא מדבר איתו, אבל אני עושה את המצוות שלו. פלדין. לא, הוא לא פלדין. לא, הוא לוחם במסדר. קשר איתו. הוא לוחם במסדר, זה משהו, לא פלדין. והטל טאסק בונד לא עובד, כי מבחינת הדבר הזה הוא נחשב פוקט דיימנשן. כן, אז בגדול, הכהן שלנו שם הוא כהן של מורדין, והוא ממש זימן את היד שלו ואת הפתי שלו לעזור לנו להשמיד ארפד שהיה פה. שלום מגניב. אחלה בחור, בטח אני צריכה כמה שעות לנוח כדי להמשיך להטיל קסמים כדי לנסות לבטל את זה. אברוס יכול לנסות בינתיים, אז שוב מתיישבת מתחילה לנוח. אחלה, אתם תעשו את זה, אני אמשיך בדרכי להשמיד רוע. תיזהר, יש צפונית לי פה מלכודת שתשגר אותך לתוך לבה. רגע, לאן אתה הולך? צריך לך להתרחק מאיתנו, פשוט כי אנחנו יודעים את הדרך חזרה. אני לא אומר. כן, גם אני יודע את החזרה, אני כבר הייתי פה. אתה יודע איך יורדים למטה, יותר עמוק? כן. איפה? לא נעברי לדבר גם, אנשים, אתם כל הזמן מדברים. כן, גם לאן אתה הולך? חתכנו כאן, עזרנו לך להשתחרר. הוא מצביע ככה שמאלה לכיוון מזרח, שם. הוא חלק מאיתנו, והוא עזר לך להשתחרר, אתה חייב לנו טובה, אתה לא הולך. אני לא בדיוק רואה את זה ככה. זאת אומרת, מה שהוא עשה, הוא עשה, אני בחוץ עכשיו. מבחינתי זה כרגע הבעיה שלכם? אוקיי. זה מאוד נחמד מצדך. אנחנו יכולים להחזיק אותך פה. אתה יכול להישאר מרצונך או שנחזיק אותך פה? שעברי לתגלגל אינטימידיישן? אומי גאד. אז מה, 29? למה יש לה בונוס כל כך גבוה? כי אמרנו שעובדת על כוח. איזה מסטרנף, כן. הוא ככה מסתכל עלייך, פחות או יותר, אני חושב שאולי אפילו באיזה כמה סנטימטרים גבוהה ממנו, והוא עם פלייט מלא ועם פטיש גדול, והוא רואה שאת לא לובשת כמעט כלום, אבל כן יש לך ארסנל עלייך, והוא כזה... כן, אני מקבל את הטיעון הזה, אבל אני בטוח שאת מסוגלת להבין שאם תחזיק אותי בכוח, אז לא תצאו מזה כל כך בקלות. זאת אומרת, אני גם טוב במה שאני עושה. תראה, אין לך לאן ללכת, אנחנו חזקים, כדאי לך להישאר איתנו ולעזור לנו. יש לי לאן ללכת למטה יותר במבוך ולפוצץ את כל מה שבדרך שלי. לבד.
אתה רוצה ללכת לבד. הגעתי לבוא לבד. לא שרדת? התקלתי בכמה בעיות, אבל כן. כן. למדתי מהם. אתה צריך אותנו. טקסט מג'יק, מה יש עליו? מבחינת קסם יש עליו? אני חושב שכלום, כן. ותגיד, ואתה לא היית רוצה... הציון שלו מנדיין. לא היית רוצה אולי להצטרף למלכה של שבט מלר, למלך של שבט מלר שיש... לרדת פה, להמשיך למטה? מסתכל עליך עם כל הכבוד. אני משבט אחרת, לא המלכה שלי, כמובן, אם אני דורך בתוך המלכה שלך אני אכבד אותך, ואני לא רוצה לנקוט באיזשהם פעולות עוינות ישירות, אבל גם לי יש עניינים לסדר. ולקבל תמיכה מבעלת השטח שהיא מציעה לך משלחת צבאית שתצטרף אליך, אתה לא מקבל? זה מאוד לא מכובד מה שאתה עושה שתהיה לך. You drive a hard bargain. אני עדיין לא הולך שם לתוך ציור שוב. לא, אתה לא צריך ללכת לתוך הציור, אנחנו פשוט נבטל את הקסם ואז אתה תלך, ואז נלך איתך עליך יחד למטה. אפשר להשפשוט נפגוש אתכם למטה? לא. לא, אנחנו גרועים מאוד בלעקוב אחרי דרך. I hate waiting. אז אתה תשרוד, זה בסדר. אתה יכול לחכות חסר הכרה אם זה יעביר לך את הזמן? הוא לרגע שוקל את זה? כן, אני מכיר את היתרון הזה, אבל... יש חסרונות למכות חוזרות בראש. אני יכולה לגרום לך לרצות לחכות אם תרצה. נראה לי שאני אצביע לא על זה. אנחנו יכולים גם סתם לקשור אותך פה ואתה לא ממש תוכל לזוז. אם זה מה שאתה מעדיף, אנחנו לא יודעים מה הכי נוח לך. טוב, אז מה התוכנית? התוכנית לחכות לראות אם אברוס מצליח לבטל את הקסם, ואם לא, לחכות כמה שעות עד שאני יכולה. Hate waiting. אתה רוצה שאברוס יבנה לך כיפה נחמדה מאוד לשבת בה? יש לכם משהו לאכול, לא אכלתי כבר עשרות שנים. זה יופי, שיר כזה פותחת את הראשנס שלה, יש לי פה... בוא תראה, זה הפטריות שלי, זה הבשר שיש לי, זה הסוות ליבול, והיא מתחילה של להראות לו את האוכל לפתוח בשולחן קטן. הוא לוקח את אחת הפטריות כזה, it's fine, I've seen better, והוא לוקח את אחת החתיכות בשר מיובש כזה, לא, זה עדיף על כלום. פאקינג דמן. זה 23 או 22, אני לא זוכר כבר מה צריך. לא הייתה לו אפשרות שלא לחכות 80 שנה. 19 לא, נכון? לא. ערן, אתה רוצה לומר לנו טארגט ונוכל לגלגל? אתם צריכים לדעת מה הטארגט. 23 24, אני לא זוכר איזה מהם. 22. תמשיך, תמשיך. 22. אחלה, 22. טוב, איי, פאק, זה של... 10. ואין לי משהו שיכול לעזור. Enhance Ability? זהו, Enhance Ability יכול לעזור. אין לקלריק. אין לי, זה הבעיה. יש לקלריק. יש לקלריק, אבל איפה הקלריק? בוא אני אספר לך. בציור. רגע, יש לך עוד לחשים? לי? כן. יופי. ערן. כן. מאפ. מה? מאפ. מאפ? מאפ. מה שיר עושה? אוקיי. רוצים גיידנס. אז כן, ברגע ששיר נכנסת, זה כזה תוריד את הנשאלת מימה, שיפ, והחוצה נפלט רגנר. אוו. אוו. זה היה לא נחמד. אבל אני מעדיף ששיר תעשה את זה, כי שיר יש... שיר אין לה עוד לחשים, צריכה לנוח. אוקיי, טוב. אז תקבל שנייה את הגיידנס, תטיל, תיכשל, תיכנס לבפנים, שיר תצא, תנוח ואז תשחרר אותך. הבנתי, טוב, בסדר. מאיימים עליי שאני לא אלך, ואז מתייחסים לציור קסום כמו... כמו עופצים פארק רייד. טוב, רגדן, אנחנו צריכים... כן, נעים להכיר גם אותך. אני שמח שאתה כל כך מודה לנו. שעזר לנו לשחרר אותך. דברים קורים. אני מנצל את הזדמנות שיש לי. מישהו יגיד לרגדן ששיר נכנסה כדי שהוא יוכל לתת בלסינג לאברוס? Can you please help me, רגדן?
כמובן, כי אני עוזר לחברים שלי, ואני מעיף מבט לעבר גמד החצוף ההוא. הוא עושה כזה slow clap חלש ברקע. שמורדין ינחה דרכך אברוס, ודרכו של אותו גמד טועה שהצלנו. You have guidance. Consider yourself guided. Fuck. שוב. שוב, אוקיי. הוא עדיין ינחה את צעדך כאן, למרות שנכשלת בפעם הראשונה. יופי, הצליח. זה למה צריך... גלגל די 4. זה לא משנה, זה 22. I don't know, just in case. 23. For each spell of 4th level or higher, make an ability checks, one creature, object or magical effect, בלה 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 בלה, the spell ends. אז גם אין Nihilus Magic Era מהרגע הראשון ששאירתי לדיספל, כי זה לחש רמה 2. אבל אתה לא יודע באיזה דרגה יטיל אותו. אירן. מה? באמת? כן, כי זה לא סתם, זה לא סתם Magic Aura, זה לא Magic Aura רגיל. אבל אני... זה שלוש, אבל... זהו, אבל בגלל שאתה בוחר אובייקט, וכתוב פה any spell, הוא יכול לבחור את האפקט הקסום שמושך אנשים לתוך תמונה וקולע אותו שם. וזהו. כן? יופי. לא, אני שואל את אברוס. זה מה שאברוס עושה? כן. יופי. אוקיי. אז אתם רואים שהצבעים של הסיור קצת מחווירים, קצת הצבעים נוזלים החוצה, ושיר פופס אאוט. איזה יופי. שיר, תתרחקי מזה בבקשה. כן, בואו נתרחק מהר מהציור המקולל הזה. פאד, בוא תוביל אותנו בדרך. אמרתם שכבר הרגתם את את הגולגולת, כן. ומצאתם בור, איזה יופי. כן, מצאנו בור, כמו שאתה רואה זה כתוב שם באיזה שפה כתבת אברוס? אלפית. איפה כתבת את זה? כזה מרחף מעל הבור. הוא כתב את זה ליד הבור, אבל זה פשוט יותר נוח להניח שם את הוא כתב את זה באלפית. כזה... אתה אומרת לו, כתוב שם בור, אני לא רואה איפה כתוב בור. זה באלפית שם. אלפים. זה לא משנה, על ידי מי נשלחת? אמרתי כבר, היית בתוך הדבר הזה. גורם גולדפין. הבנתי. אבל הלכת לכאן לבד, מרשים ששרדת עד לכאן. זה לא היה קל. אני יכול לתאר לעצמי. ופשוט ישנת בלילה לא שמירה? הם מוצאים מקומות להתנחל בהם. אוקיי. בכל מקרה אני מציע לך... אתה יודע לפתוח כיסים עם לישון בהם? מה? אתה יודע לפתוח כיסים עם לישון בהם? לא. בכל מקרה אני כן מציע לך להישאר איתנו, כי גם אנחנו מתכוונים לרדת עד למטה ואני מניח שאתה יודע שיש כוח בקבוצות. למרות שבדרך כלל כשהייתי צריך לנוח איפשהו, אז קודם וידאתי שכל האזור, אתה יודע, כבר לא זז, אז ככה מבטיח שלא כזה. בין. תגיד, איך עברת את האוב גובלינים? אנחנו הטלנו עליהם מצור. איזה אוב גובלינים? שלא נתנו לנו לעבור מהקומה למעלה. של דום קראון והתלמידה של אלסטר שקוראים לה אלם שולף את הפתקים שלו. זו הארקטוריה. כן, זו הייתה הארקטוריה. הארקטוריה היא לא נמצאת שם כבר הרבה זמן. כן, אבל האנשים שלה עדיין שם. אני לא ראיתי אותם, אולי זה היה אחרי זמני. אוקיי. יכול להיות, עדיין עברו 80 שנה. טוב, אז בואו נעבור. בואו נעבור את הבור על המטטים. אתה יודע איך להשתמש באחד כזה? לא. יבריל, מה דעתך? אנחנו מניח שמוסרים לו מטטה אם הוא רוצה. אז כזה, אתה כזה... יש לנו רק שניים. הוא כזה וובלי וובלי... זה ככה... אתה רואה? זה די פשוט. לא הייתי קורא לזה פשוט. לא היינו צפונית מכאן. כן, בוא נלך צפוני. אוקיי. לאיפה אמרת צריך ללכת? כן. הוא מצביע לכיוון הכללי שם. או, מה זה כאן? אוקיי, פתחתם את הדלת. סבבה, פתחתם את הדלת.
דבר ראשון שברור לכם פה זה שיש מין כזה במה קטנה בשלוש שלבים מאבן, כנראה מאיזשהו סוג של שיש בגובה של איזה מטר, ומעליה יש קשת מאבן עם תמונות של מין כמו עורקי זהב באבן, אבל בציורים של דרקונים ככה עפים וכנפיים פרוסות, ומי שיכול יכול לקרוא את זה שכתוב על השער. לא. אברי לא. האם אברוץ יכול? כן. רגע. Lock the gate. Only what? A dragon. כן, אני לוק גייט. חוץ מזה, מצד שמאל, אתם יכולים לראות, יש משהו שנראה כמו גונג, בקוטר של איזה גם מטר, עשוי מברונזה, בנוי על מסגרת של עץ, ועליו יש ציורים, תבליטים כאלו של של טירס וכל מיני תבועה שונה, ועל אחד העמודי עץ תלוי על איזשהו וו, פטיש קטן מעץ. וזהו, ועל אחד הדרגה הכי נמוכה של הבמה הזאת יושב מה שנראה כמו בן אדם חיוור, בגלימה שחורה שיבברו מחוסם בהמון אבק, והוא פשוט בקדחתנות מקשקש על מגילה עם עט, ואז הוא ככה מסתכל, כשפותחים דלת ככה מסתכל עליכם, אה שיט. שלום. ואני חושב שפה אנחנו נעצור לבינתיים. אוקיי. בוא נראה אם זה מישהו שאפשר לדבר איתו, או אם זה יהיה מישהו הוסטייל לחלוטין. אולי הוא דרקון והוא יכול לפתוח את הדלת. אולי? אולי הוא הדלת והוא יכול לפתוח דרקון. זה מה שקורה כשאתה, שבמקום דיימנשנל דור, אתה מטיל דיימנשנל דור בוויש ואתה פותח את הממדים לשניים, כשיש דרקון במרכז. זה כל כך חוש ההומור של רגנר. אני יודע מה זה, זה... אני מתאר לעצמי שגם בבית של רגנר שהוא כזה... אני מתאר לעצמי שגם בבית של רגנר שהוא מספר לבדיחות עליה, כולם ככה... רק שזה יותר קלנגינג בגלל שאנשים לובשים שם בשריון. אני אוהב את הבדיחות האלה, אני לא יודע מה. Thank you. אוקיי, דבר אחרון לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה... יש דבר שאני רוצה לדבר איתכם, אבל הוא ייקח את הזמן, אז אפשר לעשות אותו אחר כך. האם אתם רוצים לעשות עוד משהו לפני שאנחנו עושים את השידור? אפשר לדבר, אני לא יודע אם אנחנו עושים או לא עושים, לדבר על האינספיריישן ועל הדברים האלה בתוך שידור או מחוץ לשידור. אני רוצה לדבר על זה אחר כך. Fair enough. אז לא, אין שום דבר בזמן שידור. אוקיי, אז יש עוד דבר שאני רוצה לדבר אתכם, אז אל תלכו מיד, אני אסיים את השידור, ואנחנו נגיד עוד משהו. אז להתראות. ביי ביי.